אנחנו שמחים היום, שמחים מאוד לארח היום את אלידה בר שאול, שאני זוכר אותו מלפני 15 שנה בערך, לא זוכר אותי בטח, לפני 15 שנה, כשביתי סיימת השמינית ועמדה לקראת יציאה לשירות לאומי, אז המשפחה המורחבת ארגנה איזשהו סיור בירושלים, באזור מנזר סל סימון, וזה היה בהדרכת אלידה בר שאול. כן, עד היום אני זוכר, לא כל מה שהוא אמר, אבל זוכר את הדרך, איך אמר את הדברים. כן, ואנחנו זוכים היום לארח אותו כאן אצלנו לקראת חנוכה. אז לא אאריך בדברים, נתחיל מיד בדבריו. שלום שלום. שמחה מזרחי, השם אומר למי פה משהו, השם? שמחה מזרחי? שמחה מזרחי הייתה אישה ישרה, פשוטה, שהייתה צועדת לקראת 11 בבוקר ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל עם שק, עם סל פלסטיק, עם כמה מצרכים בפנים, לכיוון קבר אחים בהר הרצל. כל אחד וכל אחת יודעים איפה הם נמצאים ב-11 בבוקר בצפירה. בבית, מתכנסים, הולכים לבתי העלמין, הולכים לתקסים, והיא הייתה צועדת אל קבר האחים של הקסטל בכ"ח אדר ב' בתש"ח, יום חמישי, לתרגל לכם לגרגוריאנית, 8 באפריל 48, נפלו 41 לוחמים מהפלמ"ח ומחטיבת עציוני, ומאז ועד היום הקסטל בידינו. היה גם 5 ימים קודם, בערב שבת קודש, בליל שלושה באפריל, כ"ג אדר ב' היה קרב, הקסטל עבר לידיים יהודיות, ושוב נפל, ובכ"ח הוא חזר. מכ"ח אדר ב' תש"ח ועד היום, הקסטל בידינו. אפשר לעלות לירושלים, בכביש תל אביב ירושלים, ולראות מצד ימין, או כמו שאומרים היום לנוער, אתה אומר להם, לא הצד של קניון הראל, הצד של הקניון של רמי לוי. הצד הזה, זה אתר הקסטל. מבחינת, הם צריכים לדעת איפה, המקדונלד זה ההוא, אז פה זה רמי לוי. אז שם, אליהו מזרחי, הבן של שמחה ושלמה, נפל שם בקרב. אין לו קבר, זה קבר אחים. למה זה קבר אחים? מעניין לראות שגם היום אנשים, אני לא מדבר על היסטוריונים של בעד, של נגד, אנשים שבקיאים קצת קראו, טיילו, ביקרו בתש"ח, בנושאי תש"ח, יש איזו מחשבה מוטעית, או ממש ידיעה שהיא ודאי מוטעית, שהל"ה שנפלו בה' בשבט, ב-16 בינואר, הם אי אפשר היה לזהות אותם. הל"ה, בט"ו בשבט הקרוב זה שנתיים לחיים גורי, חיים גורי כתב על הל"ה, הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה, פנינו שונו, שזה שירי, שזה ספרותי, כי אם היה כותב את זה בסלנג של התנ״ך, עשו בהם שפטים. ואם היה כותב את זה בסלנג גלובלי, עשו בהם לינץ'. ואם היה כותב את זה בסלנג של ישראלים, אז שינו להם את הצורה. הוא כתב, פנינו שונו. היה צריך את אבי האסירים, רב ארי לוין, איש צדיק היה, שיבואו לעשה גורל הגר"א, אפשר לקרוא היום על הוויקיפדיה על פי גורל הגר"א כבר. זה הכל מפורסם. שמחה רז כתב מי שצדיק היה, יש את הנוסח, אבל הל"ה נכנס לאנשים בראש שאותם אי אפשר היה לזהות, מכיוון שהתעללו בהם. זו טעות. הם רק אחד מהסיפורים. כל 100% מהמקרים, כל מי שנפל בידי אויב, ודאי עד ה' באייר, עד 14 במאי, עד פלישת צבאות, שאז יש לצבא שפולש המצרי, הסורי, הלבנוני, לכאורה יש מפקד, יש חוקים, יש פקודות, יש תחנת איסוף פצועים, עד ה' באייר, עד 14 במאי, זה כפריים וכנופיות, הם לא לוקחים שבויים כפשוטו. כל מי שנפל בידי, והיה לו זמן לאויב להתעסק איתו, הם התעסקו איתו. אז הם בקבר אחים, כי אי אפשר לזהות אותם. זה לא רק הל"ה, הל"ה הוא אחד מהסיפורים האלה. שנבין. אז היא הייתה מגיעה לקבר האחים. זאת אומרת שמי שביקר פעם במקום והיה בחלקת גדולי האומה, ויורד דרך הצנחנים והצנחניות, חנה סנש וחביבה רייך ורפאל רייס ואנצו סירני, שם יורד דרכם, מגיע למשהו שנראה כמו גדר, זה קיר, ואז יש שם את המצבות. אבל אין מצבות, יש כריות. מצבה צבאית, מי שראה, מצבה צבאית, ויש באלכסון את הכרית, עם הסטטוס, עם פרטי הנופל. אבא, אימא, מקום לידה, תאריך, דרגה. ושם,
שאני אעמוד פה כדי שיהיה לך במצלמה, זה בסדר שאני... הביאו מרצה נמוך, זה מפריע לו, זה גבוה מדי שלו. כן, תביאו מרצים ש... או תנמיכו. עכשיו, היא הייתה מגיעה לקרית של בני אליהו, מנקה קצת את האבק, נותנת נשיקה, מדליקה נר נשמה, ואז היא הייתה לוקחת מהסל, פלסטיק, עוד נר נשמה, וצועדת. ואז היה מתרחש. מה היה מתרחש? מה שבגללו אני מספר עליה עכשיו. מה שבעתיו בעבורו שאלו אותי במשך השנים, אם אני יודע מי זו שמחה מזרחי. שמחה מזרחי אז הייתה לוקחת עוד נר נשמה וצועדת, מרחק של כמו ממני עד לקצה הבימה כאן, ארבע שורות בתוך מערכת סיני, מהקסטל, צמודה לזה חלקת מערכת סיני, ושם בשורה הרביעית קבור בנה שנפל 8 שנים אחרי אליהו. בהר הרצל יש 27 דוגמאות כאלה. הידועים שבהם, מי שכתבה עליהם סמדר שיר את הספר שירת מרים, על הילדים של מרים פרץ, אוריאל ואלירז. אבל מלבדם יש עוד 26 דוגמאות כאלו, של משפחות שיש להם יותר מנציג אחד שם. אחים. והיא הייתה צועדת אל בנה. מה היה מתרחש? היא הייתה הולכת, וכשהיא הולכת היא לא צועקת ולא לוחשת, אלא מדברת איתו, כי מדבר האדם אחד עם השני. אליהו אמר, אני הולכת ליהודה. וצועדת ליהודה ונעצרת ולא משחקת אותה, לא מציגה. זה אי והוא ונעצרת ושנה אחר שנה על פניה מבט של הפתעה מתפשט שהוא לא בא. נו אליהו, בוא, נו, נלך ליהודה, הדלקתי אצלך כבר נר. בוא ליהודה. יהודה, למה הוא לא בא? מה רבתם? מה, לא יכולה להשאיר אתכם לבד? עכשיו, היא לא צעקה, אבל מי שהיה לידה שמע אותה. התחלתי לחפש, כי שאלו אותי אם אני שמעתי עליה, אם אני יודע, אז אלה שהיו בחלקת הקסטל, הלאה, לא היו מודעים לזה. הם מתכנסים בעצמם, מתארגנים, איפה עומדים, בצבירה, יש גם איזה רע סביבתי. גם אלה שבמערכת סיני לא היו בדרך של היהודה, לא היו מודעים לזה. אבל אלה כן. נעצרת, נתקעת במקום ומתחילה לדבר איתם, כדבר אמא אל הילדים, תסיימו כבר את החביתה, תיכנסו למקלחת. מה קורה? עומדת, יהודה, נו יהודה, אתה אומר, לא הדלקתי לך, נראה, אתה יותר צעיר. בוא לליהו, נו חיבוק, אתם אחים, נו תעל. דברת איתם, ואנשים שעמדו שם ליד, לא ידעו מה לעשות עם עצמם. גם ככה זה יום, לא, זה יום לא פשוט, ואתה מגיע ליקיריך, אל אביך, אל אחיך, אל אחות, עומדים שם, והיא מדברת איתם. בוא, והם לא קמו. והיא עומדת ומדברת. והיא מתחילה להחליף צבעים, ולהזיע, ולהחביר, אז אני התחלתי לחפש, לגבי שמחה מזרחי, מה הפרטים? אין על זה גם היום בגוגל כלום, זה לא אנציקלופדיה בידע. זה לאסוף מאות אנשים משם, ואז אמרתי, שאלתי, תגיד, היא עמדה שם, לבד? איפה הבעל? איפה המשפחה? היא, רק היא, יכול להיות שבאו איתה, רק היא הולכת, רק היא מדברת, מישהו עזר לה, מישהו תמך בה, נתן מישהו כוס מים? ואז הם אחד אומר לי, מישהו בקצה השורה של יהודה, היה מביא לה כוס מים. מה אמרתי, פעם אחת? יותר מפעם אחת. טוב, יש כיוון. קצה השורה של יהודה, קבור אלוף פיקוד הדרום, שנפל בשלהי המלחמה בתאונת מטוס, אסף שמחוני. בעצמו גיבור מלחמה. ואסף שמחוני, לא עם מרפקים, עלה להיות אלוף. אילולי שכנים מנהלל, והוא התל יוסף ונהלל, הורים גרושים, אם לא איזה שכן מנהלל, יכול להיות שהוא הרמטכ"ל. אבל לא ניכנס לזה. הוא שם היה בעצמו, ונפל. מה אני עושה? חשוון תשי"ז, סוף 1956, זה מבצע קדש, 6-8 ימים, האירוע עצמו. אני מחכה לתאריך שלו, של אסף שמחוני. והוא מגיע, בפעם הראשונה שאני יודע מזה, אני מגיע להזכרה, מחכה. שתי נשים מתקרבות, שלום, שלום, מי אתה? אני... אתם יודעות משהו על אישה שהייתה עומדת? לא, אנחנו צעירות, הנה, הנה, זאת הדודה, היא מבוגרת, תדבר איתה. באתי לדודה, שלום, שלום, מישהו תומך בה, יושבת. את יודעת על אישה? היא אומרת, נכון. הרבה שנים לא באה הזאת. למה לא באה? האיש שלו, שהייתה מדברת עם הילדים, הרבה שנים לא באה, למה לא באה? אמרתי, לא, היה לה ילד שנפל בתשח, כנראה, היא לא באה לשום מקום עכשיו. היא כבר איננה. אז את יודעת על מישהו שהיה מביא לה מה? היא אומרת, איציק, אופה, ישן. איציק, איפה איציק? אומרים, חיכי, יבוא. חיכיתי, כל הטקס. חזן צבאי, פרקי תהילים, קדיש, הסתיים, ניגשתי לדודה שגמרו לך שם להתחבק, ושאלתי, מי זה איציק? אמרה לי, לא בא. אז מה עכשיו? אחותו פה, אחותו, אחותו שלום,
אני רוצה יכול לדבר עם איציק, מי אתה? נתנה לי בסוף את הטלפון. הבינו שזה מטרות לא רכילותיות. קשרתי, אולי גם איפה נפלתי עליו. אמר לי, מה? אני כבר כמה שנים לא מגיע להזכרות, אבל הייתה אישה, נכון. שרה, שושנה, אמרתי לו, שמחה, שמחה. והוא אומר לי, אני ניגשתי להביא לה כוס מים. שנה אחר כך כבר ראיתי אותה רק מגיעה במדרגות, הלכתי כבר להביא לה כוס מים. שנה אחר כך היא לא באה, גם עוד שנה היא לא באה, ואחר כך כמה פעמים, הוא אומר, ארבע פעמים, ארבע שנים שונות, הוא ניגש עם כוס מים אליה. הוא, האיש שראה אישה עומדת, נשמת גמורה, מתוסכלת, מסמורטטת, והוא ניגש להביא לה כוס מים. אמרתי, ודיברתם? הסתבר שהם דיברו. הוא שאל אותה את השאלה שאפשר לשאול הורים שכבר איבדו מישהו אחד. הוא שאל אותה את שאלת איך חתמת לו. שזה צריך להבין, איך חתמת לו הזה, זו שאלה שהזכרתי את אלירז פרץ. אלירז פרץ בערב שבת הגדול הקרוב יהיה 10 שנים לנפילתו. ובטווח של שנה מאלירז פרץ גם היה אסף רמון, הבן של אילן. אני אקצר ואומר לכם, תבדקו לפני 9 שנים מה החליטה הממשלה לגבי חתימה של הורים שכולים אחרי אסף ואחרי אלירז. כיום זה אחיות של הבן או הבת שהולכים לצבא לחתום בעצמם. הורים יכולים להטיל וטו, לעמוד על הרגליים האחוריות, להגיד לא, אבל אם חלילה יקרה משהו, ידעו ההורים, לא אנחנו דחפנו, לא אנחנו לא מנענו, לא. זה לא ממש עוזר, אבל זו החלטה מלפני 9 שנים, אני לא אעריך בה. מסתבר שאיציק לא שאל אותה את השאלה הזאת את שמחה מזרחי. הוא ידע מי זה יהודה. איך לא? ליהודה יש איתור הגבורה, רק כ-40 אנשים קיבלו איתור הגבורה מאז קום המדינה. ליהודה יש איתור הגבורה על המעשה שהוא עשה. הוא ידע מה יהודה עשה. לכן הוא לא שאל אותה למה חתמת לו, אלא הוא כבר בשטח, הוא נמצא שם במערכת סיני, הוא שאל אותה איך יהודה הלך, איך הוא התנדב, איך הוא בחר. כדי להבין מה היא ענתה לו ולמה ניתן להם לספר, בוא נפתח קצת את הסיפור, מערכת סיני. מערכת סיני, מבצע קדש, זה השם של המלחמה ב-1956. זו מלחמה שזה השם שלה כשיצאו אליה מערכת סיני, מבצע קדש? לא. לא. יוני נתניהו. קחו דוגמה, יוני נתניהו. הוא יצא לאיזה מבצע? לא, יונתן, הוא לא יצא למבצע יונתן. משה שמיר הסופר, אחרי שהוא נפל, הציע שמבצע אנטבה זה כינוי, גוגנדה זה כינוי, מבצע כדור הרם, ייקרא יונתן על שם יוני נתניהו. הוא לא יצא למבצע יונתן, זה נקרא על שמו אחר כך, נכון? זה הרעיון. אנחנו עכשיו בחנוכה, 10 שנים אחורה, עופרת יצוקה. מבצע עופרת יצוקה, כי הוא בחנוכה. כשאריק שרון וחיים לסקוב ויצחק מודעי לחמו בקרב לטרון בתזיין נייר תשח, ב-25 במאי 48 היה קרב בלטרון, לקרב קראו בינון, למה? שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון, הקרב השני בינון ב', עוד לא חשבו על שמות, היה בינון, כשהאצל משחרר את יפו, סליחה אם יש פה מישהו שגדל בבית שרוף על ההגנה, כשהאצל משחרר את יפו בפסח תשח, קוראים לו מבצע חמץ. ביאור חמץ, חמץ, למה? יש פה איזה רעיון. עכשיו כשאלעטה קיבל לרחפן לתוך הבית, הסדר האחרון בדרום, נכנס? אז קראו לזה מבצע חגורה שחורה, כנראה ברוסלי בחר את השם. לא, המחשב, המחשב, עכשיו זה המחשב בוחר את השמות, אבל פעם היה לזה רעיון, יש בזה רעיון. מגיע נשק במטוסים, במלחמת העצמאות, קורא לזה מבצע ציפור, למה בלק בן ציפור? וזה היה בדיוק הפרשה, זה מסתדר. ציפור, מטוס, יש בזה רעיון. מטוסים, הלכות, פרשיות, אקטואליה, יודעים. נעמי שמר הגיע לבית, לבת שלה, לכיתה א', לבקר, וראתה שכתוב תאריך גרגוריאני. מה שמכונה היום לועזי. גרגוריאני. הסתכלה ואמרה, מה התאריך העברי? והילדים לא ידעו. הסתכלה למורה וראתה שעשתה לפרצוף של אל תשאלי. הלכה הביתה, כך שמעתי מנעמי שמר אישית. זאת אומרת, היינו במקום שהיא אמרה, הלכתי הביתה, עשיתי לי תה וישבתי, ואחרי שעה היה לי דף. בתשרי נתן הדקל פרי שחום נחמד, וכולם ידעו לשיר. אתה שואל היום את עירית לינור באמצע המילה האחרונה, שואל אותה, את עירית לינור, שהיא כבר לא שם משם, היא אומרת, עירית לינור, אתה שואל אותה, מה החודש העברי? היא אומרת, שנייה, תשרי, חדבן כזלם כיתה, ככה היא מתחילה. ככה, נעמי שמר בגאונותה גרמה לנו לדעת לשנן תאריכים עבריים למי שלא יודע, אבל צריך לדעת, לדעת מאיפה אתה שואב.
מאיפה אתה דולה ומשקה? מה האקטואליה אומרת? מה הפרשה? איזה פרשה? ביבי, גנץ, לא. פרשת השבוע. לדעת מה הפרשה. היית בבית כנסת, לא היית קראת דפים, עלונים, פרסומות, או אחת הגביניות בבית, היית לשפת הים, מה הפרשה אבל? לדעת מה הפרשה שעכשיו יהודים בכל העולם מתעסקים בה. יש איזה עניין. ולמבצע לא קראו קדש. זה רק על שם סופו, כי רק המלחמה בסופו של דבר, אפשר לומר, הייתה נגד המצרים. אם אני נוסע לכיוון, לא קסם, אם אני הולך למחלף שנוסע לכיוון קרני שומרון וקדומים, אני יכול לעבור בדרך ולעצור, וכך עשיתי יותר מפעם אחת עם ותיקי פעולות התגמול, עצרנו שם לתאר פעולת עזון, משטרת קלקיליה, היו, קדש זה כשמהמזרח עברו לדרום, והבעיות בדרום, נגיד מסתננים, פידיונים, מסתננים, זה שם כך מבצע קדש מוצא אותנו, אבל לא קוראים לו קדש בתחילתו, איך קוראים לו? תקראו אחר כך, חסר לי פה כמה דקות עכשיו בהרצאה, תקראו אחר כך, להבין, שנבין, אם אתם עולים בכביש תל אביב ירושלים ומגיעים אל שמורת המסרק, תראו שיש שם תעלות קשר. אם תלכו למעלה החמישה ליד בית פבר מעליד המלון, תראו שיש שם תעלות קשר. תלכו לקסטל, לאתר עצמו, תראו תעלות קשר. זה מ-56. מאיר זורע, זרו, הקים את קו זרו, פרוסדור ירושלים, היישובים והאתרים שמו להם תעלות ובונקרים, שמה ירדן תצטרף למלחמה. ואם ירדן עוברת את הקו, אז מבחינת מבשרת, יעני קניון הראל, צריך לעבור לצד השני, למה קטנה, בידוע, רדאר, רבי סמואל, מנתקים את כביש תל אביב ירושלים 8 שנים אחרי מלחמת העצמאות. בשמורת המסרק יש תעלות, כתוב שם בשלטים של הקקל, תעלות קשר נותרו ממוצבי האויב ב-48. אבל האויב היה כפר בית מחסיר, הוא לא ידע לעשות תעלות. זה קו זרו, זה מ-56. אם אתם עולים בכביש תל אביב ירושלים ועוד לא מגיעים לאתרים האלה, פונים ימינה לכיוון בית שמש, כביש 38. הפנייה הבאה המשמעותית שמאל על יד השתאול תוליך אתכם אחד הכבישים היפים בארץ, כביש שכבר 16 שנים כתוב בכניסתו אין כניסה לרכב 4 טון, כמו פה אין חנייה, ראירים גם פה אין כניסה ל-4 טון, משהו כזה היה בפינה, בסתי חנייה, אבל אין כניסה, למה? הכביש שעולה ומגיע למעלה עד הסטף ועד קריית יערים, הכביש הזה נסלל בקו זרו, זמנית, עם תנונותה כביש תל אביב ירושלים, ייסעו בדרך בורמה עד אזור בית שמש, יעלו בכביש הזה עוקף תל אביב ירושלים. היום הוא קיים כי אין יותר זמנים קבוע מהזמנים במזרח התיכון, ואנשים לא יודעים, זה כביש לקדש, רק לא קראו לזה קדש. ירדן יכולה הייתה להצטרף למלחמה בכל עת. כשאתה פותח סבב, אתה לא יודע, אולי גם סוריה תצטרף, אולי יבואו אחרים, יהיו מיראני. להבין, טוב, מערכת סיני. עוד מילה, שלא ישמע שאנחנו מדברים בערך, נאמר מדויק, כואב ככל שזה נשמע. הקרב המשמעותי, הגדול, המסופר, המתואר, הטהור מבחינת כמויות הרעות שהיו בו והגבורה, הוא הקרב במעבר מסוים, והקרב, שלא נגיד בערך, לא היה נצרך. מה זה מערכת סיני כשקוראים היום ויודעים את הפרטים? לפני מבצע קדש, יותר משנה, שנתיים קודם, הייתה מהפכה במצרים, והשלטון המלוכני של פרוק הודח, ומהפכת קצינים עלתה, וכמו סיסי היום שהביא את עצמו לדרגת גנרל ונשיא, שם היה גם אל עבדל נאסר. ונאסר הדיח את החבר שלו והיה למעלה, ואתם יכולים לראות, אז ובשנים הבאות, ואחרי ששת הימים, עיתונאים ועיתונאיות אירופאים מגיעים, מזילים רי רק מלדבר איתו, מרגישים שהוא איזה אליל, ניפחו לו את ה... והוא הרגיש באמת גדול. ומה שקורה ב-56, הוא מלאים את ההשקעות, את החברה, דברים שהיו שם של צרפת ובריטניה, וגם שם תותחים ארוכי טווח שם, סנפיר, טיראן, ומודיע, מי שיעבור בין המצרים, בלי רשות שלו, בין המצרים דרך כלל, אחר כך בתאריך מגיע חורבן, מי שעובר בין המצרים. צרפת ובריטניה הן מפגעות הראשיות, הן מדברות, אחר כך הן מאיימות, ואחר כך הן צריכות לבצע. אז אפשר לבצע את האיומים, ואפשר לקרוא מישהו שיעשה את זה במקומך. בפועל מי שעשה את הפעילות מול המצרים היו ישראלים, היו חיילים שלנו. ישראל הייתה בת 8. עד היום ישראל צריכה, אני לא יודעת איך אתם ברעננה, אבל אני שמסתובב רוב שעות היום בירושלים, אני רוצה להגיד לכם שאנשים שיש להם חנייה דור 8, עוד שהסוס חנה שם לפני שזה, כשמגיע איזשהו שוער עולם מהעולם, יש מצב שהחנייה שלך, האוטו לא יהיה בבוקר. למה? לא שמעת שאמרו
להזיז, כי החליטו שצירי התנועה המאובטחים זה מפה, גוררים למלחה. הכביש תל אביב ירושלים נחסם, כי אנגלה מרקל מגיעה, כי הילרי קלינטון מגיעה. ממש, בלח, הכרה בינלאומית. אם לא אריק שרון שהלך ללילי, אחרי שהוא נבחר, כל ראשי הממשלה לאן הולכים? אחרי הכותל, ואחרי שהולכים לצודת זאב, הולכים לבית ברל, הולכים לאמריקה. הולכים למי ששם מדברים איתו, יש איזה עניין מה העולם אומר, הולכים לארצות שם. זה חלק מהרוטינה, חלק מהסבב. הולכים אל האישה, הולכים עם האישה לכותל. או אמרתי, אריק הלך לקבר של לילי. אבל זה עניין. העולם. 8 שנים לקום המדינה, צרפת ובריטניה מנפחות את החזה של ישראל. ואומרות, בואי יחד איתנו. לימים יאמרו אנשים שלא בקיאים במה שהיום אפשר לקרוא בגוגל. בווילה בצרפת, ישבו נציגי צרפת ונציגי בריטניה, ושני נציגים ישראל, אחד בלי עין, ישבו להם שם. וסגרו כך, אני לא צריך שום תרשים, שום מבא בשביל לשחק עם הידיים שלי ולהגיד לכם, מיצרי טיראן, אתם תפלשו למקום אחר, לא משנה איפה, תעשו פעולה צבאית בתוך שטח מצרים. והצניחו את גדוד 890 של הצנחנים ליד מעברים אל חירן ואל מיטלה, אתם תצנחו פה, זה לא משנה, לא אמרו להם איפה. אתם תעשו פעולה התקפית בתוך שטח מצרים שמאיימת. נכון, מהמצרים בסוף אפשר להגיע אל המים, אבל זה לא קשור לעניין. תעשו פעולה התקפית, ואז מה? ואז המצרים, ואנחנו נגיד לכם לשני הצדדים להירגע, והוא לא יירגע, נאלץ להתערב. אפשר לקרוא על הדיל הזה היום בגוגל חופשי. הכל כבר פתוח. היה, כשאנשים לא ידעו מה הסגירה, אמרו, ישראל הייתה התקפית, לא הייתה התקפית. כן, היה לברירה. היום קוראים את הדברים, אתה רואה, צרפת ובריטניה סגרו עם ישראל את הדברים באיזה וילה בצרפת. רק מה? הצנחנים שנשלחו שם למעברים לא התקנו אותם בכל הפרטים. מבחינתם, יש מעבר, עוברים. יש מעבר, צריך. צנחו שם, זה הצנחנים היחידים עד היום באופן רשמי שיש להם רקע אדום קרבי, הבאים היו צריכים להיות החבר'ה של ששת הימים, של חטיבה 55. צנחו, אלה סוסים דוהרים, זה חבר'ה מפעולות התגמול, זה חבר'ה שבשביל העם והארץ נמצאים שם. קצין המודיעין של חטיבת הצנחנים, עוזי נרקיס, לא ליאור נרקיס, עוזי נרקיס, זה שבעוד 11 שנים התמונה הכי ידועה שלו צועד בשער הרעיות עם רבין ועם האור בלי עין, צועדים שם להם בשער הרעיות. ועוזי נרקיס אומר למפקד החטיבה אריק שרון שהשטח במעבר פנוי, וזה היה נכון, כמעט נכון, לזמן שהוא ראה את זה. לקח עוד 26 שעות לכל חטיבת הצנחנים להצטרף בדהירה במדבר עם חבר'ה מהנדסה ונחל מוצנח, וחטיבה 7 תגיע בהמשך. במשך הזמן הזה נכנסו נטו 2 פלוגות מצריות למעבר, לבונקרים, לתעלות, התחפרו עם אמצעי לחימה. ואז מה, הם שם ואומרים להם אל תעשו כלום. אבל מה כן לעשות? הם לא יודעים. כל המודיעין שלהם הוא מודיעין שמגיע לאריק שרון מחיל האוויר. וחיל האוויר עבר ואמר שזה נראה לא בסדר. כן, אבל חיל האוויר לא רואה מה יש במערות. עד היום הזה, של לול סדאם חוסיין ואת בן לאדן ואת בגדדי. לא עוזר. חיל האוויר זה חיל האוויר, אתה לא רואה מה יש בתוך מערות. ולכן מה, חיל האוויר אמר בסדר, אבל אז הגיע מטס מצרי מלמעלה ומפיל עליהם דברים, ואני אין איפה להתחפר. לא רק זה, נפתחת אש מכיוון המעבר. רגע, אז מה יש שם? ואז חיל האוויר מודיע שיצאו כוחות אליהם, וחיל האוויר גם אומר, הנה, ועוד פעם שנייה מטס מצרי עובר מעל ומפיס עליהם דברים. אז היה שם דיבור, שלחו מהר את ראש מטה פיקוד דרום, רחבעם זאבי גנדי, שירגיע את אריק שרון ויגיד לו אל תיכנס, ויש אפילו צילום של שניהם יושבים, והוא אומר לו אני לא אכנס, והוא הלך, וזה אריק שרון, הוא לא עצר באדום. ומפקד גדוד נחל מוצנח בשם מוטה גור שהיה שם, אמר, ונכנסו, וחטפו אש במעבר, ומוטה גור בעצמו עזב את הרכב שלו, עם צועים וזה, רצו לצד אחד, ועוד 2 כוחות, היה שם פתאום 3-4 כוחות שקוראים לעזרה, קוראים לעזרה לחבר'ה כאלה, הם באים לעזור. ונכנסנו לקרב, למי שלא אוהב שאני אומר, מדבר בלשון הווה, נכנסנו, אני יליד 72, אז מה אתה מדבר על נכנסנו? אני מרגיש חלק. כך אני חי. אני גם קורא למכבים, אני באמת קורא על הניסים, אני מרגיש חלק, זה המטרה. בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא היה במקלה. משהו כזה כתוב, לא? אתה צריך להרגיש חלק. פעם היה לי בתור מדריך צעיר, הדרכתי את ותיקי חטיבת יפתח, ניגש אליי אחד והציג אותו שמו בשם אלי, ואני עוד לא ידעתי, עוד לא היה גוגל, ושאלתי את זה, ואני מדבר על שנת תשנ"ה,
אני מדריך על שנה ראשונה בערך, הוא ניגש ואומר לי, שמי אלי, אתה מדבר בלשון הווה, וזה לא מתאים. אתה צריך לדבר בלשון עבר, שיתנו כבוד. אחר כשאמרו לי, מי זה אלי? אז אמרו לי, פרופסור אליעזר שווייד. הוא היה חייל בחטיבת יפתח, הוא אמר אלי, ואל תדבר בלשון הווה. אחר כך כתבנו, אמרתי לו, אני חושב שאם אני אדבר בלשון עבר, זה יישאר בעבר. הוא עד היום, זאת אומרת, לא עד היום, יצא לנו. אני הקטן, אבל הוא ניגש אליי. הוא בא לשטח, אם ותיקי חטיבת יפתח. יש עניין לא להשאיר את העבר בעבר, אלא להחיות אותו, להרטיב אותו, לרענן אותו, רעננה. רעננה זה לרענן את העבר. אנחנו מדברים על מה? רעננה. על מה? על מה? על זה שנכנסו וקיבלנו קרוב ל-50 הרוגים. וקיבלנו גלונים, תיבות של ראות ומסירות נפש, ובין אדם לחברו, ואהבת לרעך כמוך, ומנהיגות ולקיחת אחריות, ואיתור, ואיתורים, ואיתור, שני איתורי גבורה, ואיתור העוז, עובד לג'ינסקי, זורקים רימון יד, הבן אדם כבר עם איתור העוז משנה קודם בעין גב, זורק את החבר שלו, קופץ עליו שלא ייפול מהרימון. באמת סיפורים מיוחדים מאוד, אבל כ-50 אבדות. חוכמה לומר אחר כך, הקרב לא היה נצרך. היו שם אנשים שמבחינתם אלה כובשים, הם לא יודעים, הם לא יודעים את הפרטים. האיש שהיה מפקד החטיבה, זה לא היה עוזר לו כל ההסברים, הוא היה מודח מצהל כבר אז. אריק שרון כבר אז, לא פעם ראשונה, היה לו עוד כמה פעמים שרצו מצהל להעיף אותו עוד קודם על כל מיני עניינים, אבל היה לו סנגור ראשי, האיש שהמדינה הייתה שלו, בן גוריון, אהב את ההוא בלי עין, ואת אריק שרון מסלח להם על כל מה שהם עשו. היה הרבה יותר לסלוח להוא בלי עין, לכן אני קורא לו ההוא בלי עין, כי אנחנו יד בכנסת ויש פה לכבוד המקום, אני עדיף לו לנקוב משמו ממש. במוסריות של היום ובמיטו תעזבו. אז רק האור לי העין הוא גם נגד אריק בעניין הזה, כי הוא הרמטכ"ל והוא מח"ט והוא שורר, וחיים בר לב מונע מעל, ותוך חודש וחצי כבר ידעו שזה לא בסדר. מעניין לקרוא היום ראיון עם אריק שרון שמספר שבדצמבר 56, מה זה חודש וחצי אחר כך, הוא זומן ללשכה של אריק, בר לב הגיע עם קלסר, בן גורן כבר אמר שלא ידיחו אותו את אריק, הוא יישאר בצבא, הוא אהב אותו, לא מכל אחד, אבל לא, גם לא עשה לו קטונת פסים, אבל אהב אותו. וישבנו במשקה של בן גורן, בר לב ישב בצד אחד, בן גורן ואריק יושבים על כוסאות, קוסטה, ושואל אותו בן גוריון, אתה חושב שזה היה הכרחי להיכנס למעבר? ואריק שרון אומר לו, אומר ככה, הייתי עם קוסטה ביד, היה עדים בחלונות, ואמרתי לו, האמת שיושבים כאן על הכורסה עם קורסטי, זו באמת שאלה שאפשר לשאול. או במילים אחרות, מה אתם יושבי הקורסאות ויושבי האולפנים, מנתחים את מה שקורה בשטח? ירדתם לשטח, הבנתם באיזו מציאות היינו? כך או כך, מי שרוצה עדיין להגיד, זה המיותר, זה המיותר, מכאן, זכותו. לעשות את זה אקדמי ולדבר בלשון מתונה, עם דיקציה כזאת, אפשר. עזבו, לענייננו, יש שם לוחמים שיורים עליהם והם לא יודעים מאיפה. פה אנחנו מגיעים ליהודה. כשלא הבינו מאיפה המצרים יורים, קם מי שבפועל ניהל את הקרבות שם, את המיטלה, ניהל את הקרב, לא אריק, אלא אהרון דודי, איש אוהב הארץ, לוחם גדול, שלא כתבו עליו ספרים ולא עסק בלהתראיין יותר מדי. ואהרון דודי קם ורצה ללכת מחבורת הפיקוד, לומר לאחד החיילים, אם מישהו מוכן לשמש פיתיון לדגים. כשהולכים עם חכה לדוג, מורידים לחכה, קרס, שמים פיתיונות, מורידים במים, והדגים יוצאים החוצה. וגם פיתיונות שדגים לא טרפו אותם, פיתיונות שהיו במים, משומשים, לא מחזירים הביתה. פיתיון משומש, לא מחזירים. זה משל שדודי אמר לי כשדיברתי איתו, ריאנתי אותו מול מצלמה. אנחנו עושים את זה בשנים האחרונות. והוא אמר כך, קמנו לשאול איזה חייל מוכן להיכנס ולשמש פיתיון. חייל ייכנס לג'יפ. תצפיתנים יעמדו בצדדים. הוא ידהר עם הג'יפ פנימה, הדגים הטורפים יצאו, מה יצאו? יצאו, ינגסו בו, יאכלו אותו. דם ואש ותמרות עשן צפויים לו. ככה נדע מאיפה הם יורים. קם דודי כדי לומר לחיילים שצריך שאדם ייכנס לג'יפ. לו הוא היה הולך לחיילים ואומר, תראו, אנחנו צריכים שמישהו יבוא שם במעבר עם הג'יפ, לא היה הרבה מה לנחש, אבל נגיד והוא היה אומר לחיילים, יכולים היו אחר כך כתבים ועיתונאים ומבקרים ופוסט-ציוניים אולי הוא לא ידע, אולי הוא לא כזה גיבור, כי היו כאלה שניסו להגיד, מה הוא עזר, זה היה מיותר, הוא עצמו
האיש היו ניגשים אליו, אם הוא היה נכנס לג'יפ, אין פה שאלות, אבל אולי. זה לא קרה בכלל, למה? כשהוקם מחבורת הפיקוד, ללכת לחיילים שאולי לא יודעים את כל הפרטים, שלוש כפות ידיים הולכו לו על הכתף ואמרו לו, אני אלך. והם יודעים לגמרי על מה מדובר. ואז אמר דודי לרפול, למגד של 890, שרצה להיכנס לג'יפ ולהיכנס למעבר. רפול, אתה לא הולך את המגד. רפאל איתן רצה להיכנס שם לג'יפ, נתן להיכנס לג'יפ. אתה לא. ולקצין המפות הוא אמר לא, וליהודה הוא לא אמר, יהודה אח של אליהו מלפני 8 שנים, הבן של שמחה. ויהודה קם והלך. כשפגשתי את דודי בפעם האחרונה, רציתי להתמקד בנושא הזה. דודי איננו כבר, זה היה אחרי שהם שחזרו פעולות התגמון באזור, שאמרו נכנסו לעשות מה שעושים בו בחדר הקטן בחוץ, בקניון קרני שומרון. אז אני עמדתי לידו ושאלתי אותו, אפשר לשאול אותך שאלה על יהודה? הוא אומר, תעזוב, כל כך הרבה שאלו על זה. אמרתי לו, בכל אופן משהו, אז הוא אומר לי, שאל שאלה, הוא אומר לי, שאל שאלה שעוד לא שאלו. אז אמרתי לו, איזה מבט היה לו בפנים כששלחת אותו? אז הוא אמר לי, ככה, עשה לי ככה. ואמר לי, מבט של אדם שיודע לאן הוא הולך. ויודע לאן הוא הולך והולך. אמרתי לו, אלא עקדה. הוא אומר לי, בלשון תנכית. איך קוראים לי יהודה? מי רוצה להגיד לי? אבל הוא הבן של מי? שמחה אליהו, לא? לא, אליהו זה אחיו, אליהו מזרחי, ואמא שלו זה שמחה מזרחי, והוא יהודה. לדבר על זה רגע? למרות שזה ערב חג? וזה לא כל כך מתאים. אחרי זה אני אגיד מישהו, יגיד לי, מה, תחזור על מה שאמרת, את ה5 דקות הבאות אני אכחיש. אני אסביר לכם איך יכול להיות שיהודה כן דרור, הוא אח של אליהו מזרחי. איך במטרים ספורים, מאחד לשני יש אליהו בן שמחה ושלמה מזרחי, ויהודה בן שמחה ושלמה כן דרור. אז אני אסביר את זה, אתן דוגמה. תראו, הפקידים בשנים של קליטת העלייה לארץ, כמעט כולם לא דיברו בחטא ועין. הם התקשו בשמות משפחה מסוימים. יש בשמות משפחה שהם הצליחו בהם, נגיד ליכטינשטיין עם כל היהודים, אברמוביץ' עם הצ'יפ. אבל שמות כמו קונדו, שזה השם משפחה שלהם במקור, הם הגיעו מעיראק, וקראו להם קונדו, זה שם משפחה מסובך, איך חושבים את זה? אני אתן לכם דוגמה עם שם יותר קל מקונדו, מאמן, אתם יודעים איך חושבים מאמן? איך חושבים מאמן, נכון מסובך? מאמן, איך זה, איך מסובך? מ ומנון ככה? אז אני אראה לה, אתן לכם דוגמה משלי, זאת אומרת, זכיתי, לא אספר לכם, זכיתי, בתשע"ג לעמוד עם ראש יחידת איתור נדרים של צה"ל, הרב גבי אלמשאלי קראו לו אז, לעמוד איתו בטקס שהוא הנחה ואני עמדתי בצד, וזה היה טקס גילוי מצבה של יעקב ממן בהר הרצל. הוא היה קבור שם שנים רבות תחת שם אחר. לפני 15 שנים, אחרי גירוש קטיף בצפון השומרון, חברה טובה שלנו מבית ספר שדה של החברה להגנת הטבע, מורה חיילת בשם תפארת איימנרט, שהלכה בג' בסיוון לפני 19 שנים, בתשס"א, לשמח חתן וכלה באולמי ורסאי בתלפיות, ונפלה על משמרתה. הלכה לחתונה שהיא לא מכירה את הכלה, לשמח אותה, ונהרגה. תפארת, סיפור עליה גם מופלא מאוד, בחורה נפלאה. והיא נקברה ליד הבית בנווה דקלים. 4 שנים אחר כך, כנראה בממשלה, רצו שלא ניסע רחוק, אז קידמו לנו את תפארת מנווה דקלים, הוציאו אותה מהקבר וקירבו לנו אותה להר הזיתים. שלא נותן פשוט קל לנסוע. ואז תפארת, ביום ששפרה ויהודה איימנרט, ההורים שלה עמדו בוכיים מאוד, כשהוציאו להם את הבת מהקבר, פירקו את החיים, פירקו את הזיכרונות, פירקו את החממות, פירקו את הבניינים, אבל הכל זה כדי שלא יהיה סבבים בדרום, אתם יודעים. כן, ואז בלי פוליטיקה, רק לספר לכם היסטורית איך זה נשמע היום, 15 שנים אחר כך, ואז מה? תפארת הוא עברה, הוצאה ונקברה בהר הזיתים. ותפארת בהר הזיתים, היא בהר הזיתים, וההורים שלה בוכיים מאוד. ואני עומד שם ואומר לעצמי, אז מה אני עושה כדי ש... מה אני עושה בכלים שלי? והחלטתי תוך כדי הלוויה, ממחר, לא מחותיים, אני מתחיל לשבח את הסיור בהר הזיתים, משביח אותו, מסתובב, מחפש, עושה אותו כדי שיותר יבוא, ואני אוכל לספר ולהסביר על העוול, על הכל.
למחרת אני מוותר על הפסקת צהריים, אני מגיע ומתחיל להסתובב מי חלק... לא קודם, היום מאות אנשים, אלפי אנשים. מסתובב ליד החלקה של החבר'ה מגוש כתיף, בהר הזיתים, מתחיל להסתובב לרשום, עוד זבולון נאמר, רוברט מקסוול. שם אחד יד השני, יש לנו אתכם, בודק. ואז אני מגלה שמטרים ספורים מהחבר'ה של גוש כתיף, קבור שמוליק, שמוליק של זהרה, זהרה של שמוליק, הספר לאהוב עד מוות של דבורה עומר, שמוליק. זאת אומרת שאם יש פה ספריית שינה, אז יש לכם הכוזרי המפורש בהוצאת דביר בכריכה לבנה שכתוב באותיות כחולות אדומות, בעמוד השני כתוב יהודה אבן שמואל המתרגם לזכר אורו של בני שמואל אשר קולפמן, זה שמוליק של זהרה, המתרגם של הכוזרי, שמוליק של זהרה. אז אני רושם, נגמר לי הזמן ואני נוסע, תתפלו, באותו יום העבודה שלי אחרי הצהריים הייתה סיור עם פיקוד ומטה של צה"ל בהר הרצל. עכשיו, מה יודע אדם שמסיים איתי בהר הרצל, לאן אני אקח אותו? אני עצמי לא יודע, אם יש אזכרה אני הולך ימינה. יש כאן לפחות אחד שזיהיתי שכבר היה איתי בסיור בהר הרצל. שלום. זאת אומרת, יש שם כרגע 4,784 אנשים קבורים. נכון לחדשות של יום רביעי שעבר. אני לא יודע, מקווה שאין עדכונים. זה המון, אפשר ללכת. אז אני פשוט החלטתי, אם אני כבר הייתי היום אצל שמוליק, בוא נקפוץ נגיד דש לזהרה. פקד תאי זהרה לאביתר, הטייסת הראשונה של צה"ל. נקפוץ, מה אין לזה משנה? גיבור פה, גיבורה פה, גיבורה פה, גיבור פה, מה זה משנה? הלכתי. ואז יום אחרי הקבורה, יש לי ציון דרך, יום אחרי הקבורה המחודשת של החבר'ה מגוש כתיף, עמדתי ליד זהרה לאביתר, אני עומד שם ורואה שבשורה לידה כתוב ככה, קבר, ישראל מיר נפל בקרב במעלה החמישה, כ"א בים תש"ח. עכשיו, זה לא התרברבות, כל אחד בתחום שלו, במה שהוא עוסק ועוסקת. אני, עיקרת הרד של הפרשה, אתה יותר זוכר את רשי, אם נשארת את זה משנה שווה, אתה פחות זוכר את רשי. זה היה משלי כמו רשי. למה? כי כשרבי נרצח, הייתי בבית ספר שדה באבל וואד, שער הגיא, רמות שפירה. וכל כל הפלמחניקים יצאו החוצה לספר את סיפורים שלהם, זה נהיה עוד ועוד ועוד. אני עמדתי ליד קבר בהר הרצל לתומי, וראיתי כתוב בלי שם הורים, בלי פרטים, בלי כלום, ישראל ניר נפל בקרב במעלה החמישה כפה לפי יר. זה היה במצב כזה שהסתכלתי ואמרתי, הקרב לא היה בכפה, לפעיה בכף, ולא היה ישראל ניר בקרב לדעתי. ככה לתומי. בערב היה לי זמן, פתחתי, זה הטריד אותי, ואכן הוא לא ברשימת הנופלים. זה עוד לא גוגל. 15 שנים, זה עוד לא לרוץ. אבל מה? לא היה ברשימת הנופלים. מה אני עושה כבר באותו ערב, עדיין שעה סבירה, מתקשר לזה שחי מהקרב ויותר יודע פרטים. אומר, לא היה לנו אחד כזה. ביומיים הבאים, הטלפונים בין לבין, בדיבוריות, אני מדבר עם כל מי שחי מהקרב במעלה החמישה, יש לי את השמות, ראיינו אותם, הם לא מכירים אחד כזה. טוב, מה עושים? הולכים לקופ. ליד מסעדת המון בחוב המלך ג'ורג' יש את יצחק קופ, וזה הוא המומחה של גדוד מוריה של חטיבת הציוני, של חטיבה ליד. לא היה להם אחד כזה ישראל ביר. טוב, אז אם הוא לא היה בלוחמים, אז הוא לא היה מהקיבוץ, הוא לא היה בקיבוץ. וככה אני עובר בשנים הבאות אל כל החברות שעבדו עם מעלה החמישה, סולל בוני שמן, מי יכול היה להביא בעוד יום המציאות ולהיקלע לקרב? לא היה. זה דבר ראשון, זה אומר, זה עבודה סיזיפית, זה לא משהו שאתה מלקט, זה יום הזיכרון הראשון, אני מגיע לשם 10:30 בבוקר, יושב ליד הקבר, מוותר על דברים אחרים, יושב עם כריך וכובע וכוס ובקבוק מים, מחכה שמישהו יבוא, ואף אחד לא בא. גם לא עד 12, הלכתי. ובכפה לביאר מגיע, ואף אחד לא בא. הלכתי. באתי בכף ב' להציץ, אולי מישהו איחר, הדליק נר נשמה, אין. וכך גם השנה הבאה ביום הזיכרון, ובכפה לביאר, ואז תלמידים ותלמידות שלי החליפו אותי. בינתיים אנחנו יודעים מהמשרדים של הבית ספר של בית הקברות הצבאי, שמעולם לא ביקש אדם לעמוד לסדר חזן צבאי, ואף אחד לא פוקד את הקבר הזה, של ישראל מיר. אז המחשבה היא שהוא נצר אחרון, שהוא מהשואה. אם אתם רוצים לקרוא יותר פרטים על זה, יותר פרטים, תעשו כנראה רק בהערה להשם כן, דרור ומזרחי. אם אתם רוצים יותר פרטים, תעשו אחר כך בבית, בגוגל, תעלומת יעקב ממן, ותגיעו לכתבה של חן קוטס בר באנרג'י מעריב, זה היה בסוף שבוע גם בעיתון, במעריב, וזה היה באנרג'י, איתי, ואולפן 60, דנה וייס, צולם ביום חול, לפני 9 שנים, תראו כתבה. שחיפשנו והייתי מרים שם קולות, ומי זה? למה לא מטפלים בזה? כדי שלעורר את העניין. וירון אנוש במדור לחיפוש קרובים. והתיק שלו באיתור נדרים מגלה, לאט לאט, מגלה שמה? התיק שלו במדור ביחידת איתור נדרים מגלה שישראל מיר נפצע מפגיעת פגז בבטן בקרב מעלה החמישה, ועצם את עיניו בבית החולים ירושלים. עכשיו, בבית החולים התקופה היא אין רישומים, אבל
אם הוא נפצע מפגיעת פגז בבטן ולא היה בקרב, יש פה בעיה. 8 שנים מחקר. הגיעו למסקנה שלא היה מעולם אדם בשם ישראל מיר. ואז זה חוזר לאפשרויות של, אז מי זה כן? מקרב במעלה החמישה. מסתבר שכל השנים משפחת ממן ממרוקו מחפשת את בנה, מתוך 10 ילדים יצא אחד מפס במרוקו וצעד רגלית עד רבת בירת מרוקו, חסך שם קצת כסף, התצרף לנוער אלג'ירה יהודי ציוני דתי בני יהודה, הלך איתם ברגל במדבריות אלג'יר, עלה לאונייה, נתפס על ידי הבריטים, ישר 10 חודשים מקפריסין, הגיע לארץ, התגייס לפלמ"ח, ובקרב המשמעותי הראשון שלו, בקף כפה לפייר, במעלה החמישה, הוא נפצע מפגיעת פגז בבטן. הוא בא לבית החולים ונעלם. באותו יום בבית החולים נולד ישראל מיר, מפציעת פגז בבטן בקרב. עכשיו אפשר לעשות אחד ועוד אחד, זה קל. איך שהוא יעקב ממן הפך להיות ישראל מיר בבית החולים? איך? תסתכלו, תקראו, תצפו, לא נעריך. אבל עכשיו שהמסקנה עברנו במדיות השונות, זה אומר הערוץ טלוויזיוני ואינטרנט ועלוני פרשת ועיתונים ובשגרירויות, יש אז היועץ המשפטי לממשלה. זה, בשביל לפתוח קבר, לקחת דגימת DNA, משפחה יכולה להשתולל, זה לא דבר. היועץ המשפטי לממשלה, לפני מנדלבליט, נתן אישור, וראש אגף כוח אדם בצהל, היום היא חברת כנסת בכחול לבן, אורנה ברביבאי, נתנה אישור, ונפתח הקבר, ולקחו דגימת DNA ממנו, וישבו עם אחיו עמי מימון מאשדוד. וכמו שנאמר לנו, שאם אחרי למעלה מ-50 שנה, יש כ-50% זיהוי, זה נפלא, והיה אחרי 60 שנה, 78% של התאמה בין יעקב ממן לעמי מימון מאשדוד. וכך, בתשע"ג, היה טקס מרגש שבו הרב גבי אלמשאלי, שהיה חצי מהמחקר, הנחה, ואני עמדתי בצד, ואנחנו השניים היחידים שלא נאמנו, ואילו 5 אחרים הסבירו איך הם טפלו והיו ודאגו וחלמו ולקחו קרדיט על הכל. אמרנו, לא משנה, מה זה משנה עכשיו הסיפור. הרעיון הוא שהאחיינים והאחייניות שלו הלכו אלינו להגיד, מה זה, מצאתם את הבן העובד, יעקב ממן. למה סיפרתי לכם את זה? לא סתם בשביל סקרנות. כבר מצאנו את יעקב ממן. נו, אז יש. אז למה רשומו לו לקבר ממן, מם א', מם א', נון? ככה לא רושמים ממן. בפלמ"ח כבר כשהוא אמר ממן, מישהו רשם את זה ממן וניקד ביידיש. הפך אותו למם א', מם א', נון. ולכן בכרטיס הלוחם, הלכו על פי כרטיס הלוחם, אבל לא רושמים ככה ממן, תתעדכן. נניח, טוב, בסדר, מצאנו שבהר הזיתים, לפני מלחמת העצמאות, סבו הגיע מפס, וקראו לו חכם יעקב ממן, וכבר אז האשכנזים כתבו אותו עם א'ים. יאללה, בוא נלך על זה. ממן, מם א', מם א', נון. אבל למה אחיו? הוא מימון. ולמה אח שלא לקחו ממנו DNA, כי הוא נפטר, שגר בחיפה, קראו לו יצחק מעמון? טוב שלא מעמול. מה קורה לכם? כמה זה מסובך לרשום ממן? אברמוביץ'? אוחובסקי? ליכטנשטיין? ממן. וכשהם ממש התקשו, אז הם פשוט קראו להם מזרחי. מי שקרא לא בהר התפילות, בשבי של שבת, את הדוקטור אבשלום קור. למה הוא דוקטור אבשלום קור? לשמות משפחה. יש לו בלשנות, לשון, דוקטורט על שמות משפחה. הוא נשאל, לפני 70 למדינה, למה שם המשפחה הראשון בארץ הוא, תגידו אתם, כהן, והשני הנפוץ בארץ הוא, והשלישי, מזרחי. תבדקו. שאלו את אבשלום קור לפני 3 שנים, למה שם המשפחה השלישי בתפוצתו בארץ, סליחה, הוא מזרחי? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נשאל אבשלום קור, אז הוא אמר את זה בעברית מכובסת, מה שמכונים פוליטיקלי קורקט, אבל זה לא אבשלום קור, תקין פוליטית, כן? הוא אמר, קליטת העלייה, אני אומר לכם, זה לא מכובס, מזרחי. ואיתור נדרים, כשיש להם זמן פנוי ואין להם, הם מנסים לפתור את המזרחי של תשח. כ-1400 קבורים בהר הרצל רק מתשח. כמו כהן ולוי ביחד, תבדקו את מה שאני אומר, יש מזרחי. ואיתור נדרים שוברים את הראש, מי מהמזרחי הוא מזרחי ומי הוא מזרחי. מה השם שלכם? קונדו. קונדו מזרחי. שלום, נגמר. שלום, מה קורה? דיברתי, חזר. קונד מזרחי. וככה
שמחה ושמואל שלמה נהיו מזרחי, והבן שלהם קבור בשם אליהו מזרחי. אבל הם כבר היו בארץ, הם כבר ידעו עברית, וכבר יכלו לבקש גם כמשפחה שכולה, אז הם נהיו בית חם, בית חופשי, כן דרור. קונדו, כן דרור. בהפרש ארבע שורות באותו הר יש את איתור הגבורה יהודה כן דרור, שאימא שלו הייתה מוכרת בירושלים כשמחה מזרחי. כן? אימא של יהודה כן דרור. היא שמחה, אימא של אליהו מזרחי. תשאלו למה לא מתקנים היום? למה לא מתקנים? כי זה בירוקרטיה. זה נשמע לכם פשוט, זה ממש לא פשוט, זה לתקן את כל הרשימות כי הם ביחד 41. הנה אני שעומד לפניכם, אני לא יודע כמה מהגברים פה קיבלו, אני חושב שאף אחד מהגברים לא קיבל מה שאני קיבלתי ב-4 ו-2 דקות במסרון, ב-SMS, ביום שישי, מה שנשים מקבלות. הדליקי נרות, מכיוון שרק בנק מזרחי שיש לי בו חשבון, קורא לי אל ידה. וכל המוסדות האחרים בארץ, כולל בצבא, לדיסקית, מישהו כתב לי אלישה, אני אומר לכם. אלישה, אלי ומה, אלי אובם, אלי אבב, מתקשים עם השם שלי, אל הבא, אל ידה, אל יער, אל יער, לא יודע, אל ידה לא הולך. אליסיק, עכשיו החלפתי מכונית, אני מתקשר, כן, אלישה. לא אלישה, אל ידה. אני לא קונה אצלך, אני אומר לך, אני אחליף, אני לא יודע, אני לא יודע מה עם זה. אני אחליף, אני אומר לה. אני אחליף את זה, חברת ליסינג, תרשמי, תהייתי, מה השעת, א', ל', י', ל', ל', גמרנו, גמר. היא אומרת, טוב, אני חוזרת אליך, חוזרת, אלישה. עכשיו, איכשהו בארגוני אנשים אני מופיע כאלישבע, אני מדליקה נרות, אני, אגידי לבעלך, חב"ד, פנימה, מציעים לי כל מיני הצעות, אז שלום, לכו תסבירו להם, אני אלישה, אליבה, אליבמה, אשתו של אליפז, של אליסב. אז לך תסביר לאנשים, אז גם אליהו מזרחי נשאר אליהו מזרחי, לך תסביר, בסוף יוציאו אותו בכלל מההזכרות. אתם לחוצים לראות את השם של המתוקן? יש רק מקום אחד באופן חצי רשמי שהוא מופיע בתור אליהו קנדרו. בקסטל, אם תעלו לבעלה למעלה לאתר, לוח להנצחה, אין אליהו מזרחי, יש אליהו קנדרו, כי זה השם שלו הנוכחי. אבל בקבר הוא עדיין אליהו מזרחי. איקס, סגרו את הקישור, לא דיברנו על כל זה, זה לא מתאים, לא מתאים. פשוט שאלתם איך קוראים ליהודה. יהודה קנדרו, נכנס אל הג'יפ, אם זה עובד אני מוכן, אבל אם זה לא, זה לא, אז אני אדבר ככה, אתם תשמעו אותי ככה, שומעים? לא שומעים, חוזר, הולך, עולה, ומרעננה. אז יהודה נכנס אל הג'יפ. ג'יפ טולר. ג'יפ, ג'יפ, אני לא נכנס לפרטים, נכנס לג'יפ. כן, כן, זה, אבל הוא לא עושה כלום עם התותח, הוא רק היה צריך למשוך אש. ויהודה נכנס, וכשהוא הגיע למעבר, חלק מהחיילים סימנו לו, אומר, אה, יהודה, יהודה מסוכן שם, תזוז! ולא הבינו שהוא לא בא להיזהר, להפך, הוא בא להתגלות. והוא לא בא בערך, הוא בא למהדרין מן המהדרין. הוא ייסע והוא יראה למצרים את עצמו, כי אם כבר אז כבר, הוא בא ביד הסוף. כל קנה שיירה, זה קנה שיתגלה ופחות יפגע בחברים שלו. אז הוא עוד עמד שם, ואלה אבק בגלגלים, הוא מראה להם, הנה אני בא. וכשניתן האות, ניתן האות, הוא דהר פנימה, טוב די, לא יודע מה עם זה. ניתן האות והוא דהר פנימה, וירו עליו באמת דם ואש ותמרות עשן, עד שהוא עבר שם את העיכוב והם כבר לא ראו אותו, וראשו נשמט. עבר את העיכול, ואחר כך יצא גם דן זיו שחי עד היום בנגמש, וגם הוא יקבל איתור הגבורה, אבל יהודה, עצמו הדיון בכלל של אנשים, המבצע כדי שהיה מיותר, אין שאלה. יהודה, מה, כמה זה עזר? זה לא משנה, עזר לא עזר. כיוון שאחר כך הוא עבר מנגש, כבר ידעו מאיפה הם יורים. זה, הנה דן זיו נשאר חי. אבל יותר מזה, אדם אומרים לו תיכנס למקום שאתה יכול למות, והוא הלך. הנני, האחרון שאמר הנני, זה היה אתמול בפרשה, זרקו אותו לבור. תבדקו, אתמול בפרשה היה, הנני. הלך, נכנס לג'יפ ודהר פנימה, יהודה. ואז מה? ואז המשיך, והגיעו, ועברו את המיתלה, ודם, והבה, עניינים. והשאירו רופא עם שני חיילים שיטפלו במתים. את הפצועים העמיסו. לקחו אותם, אינפוזיות, טיפולים, עניינים. מתים לא כבוד המת, וגם מפריע. השאירו אותם, פרסו יריעת ברזנט, אספו את הגופות אחד יד השנייה, וזה רכב, ובין הרכב לסלע פרסו עוד יריעה והתעסקו עם הגופות ודסקיות ולזהות מי האנשים המתים. רופא ושני חיילים וכולם עברו במעבר, רעש, פיח וצלצולים, עניינים וכולם עברו. ואז אחד האנשים, חי עד היום, יאמר לרופא, מה זה שם? מה זה? זה בעל חיים? מה אני רואה שם?
משהו שם זז. הם התקרבו לראות, זה היה חייל. זה היה יהודה, שעוד זחל. יש אנשים שמנסים במשך השנים למספר 66 פגיעות מישהו ספר. לא יודע, המון פגיעות. והוא היה מלא בדם ובחול ובוץ. והוא עדיין נושם בכבדות, חיברו אותו למה שחיברו אותו, העלו אותו למוסק, הוא ירד לבית החולים, ותבדקו, מבצע קדש היה בחשוון תשי"ז, ויהודה, כן דרור, עצם את עיניו מתי? באלף בשבט, בבית החולים. כל כסלב, כל חג חנוכה הוא היה חי, עשרה בטבת, כל טבת הוא היה חי. באלף בשבט הוא עצם את עיניו, כמה פגיעות הוא חטף, והוא נתן לחימה על חייו בבית החולים. חילונים, חופשיים, מסורתיים, אדוקים, פרושים, כל מי שרצה לומר תפילה, לא מעט בצידור, התפלל על יהודה בן שמחה. דיברו על הגיבור הזה, דיברו עליו בכל הארץ. נוער התחנך על נכונות הזאת, והוא עצם את עיניו באלף בשבט. אחד האנשים שזיהו אותם מתים, זיהו אותם מתחלה בין המתים, קוראים לו משה זר. ומשה זר, העיניים שלו בסוף הם הבינו שהוא חי, והיה לו זיהוי ראשוני כמת. משה זר, הוא מקרני שומרון שם למעלה, ומשה זר, יהודה כן דרור בבית החולים שלוש פעמים תקשר, לא התלוצץ עם רופאיו, אבל תקשר, פעם במשפטים קטועים, פעם בדברים חסרי פשר, ופחות משבועיים לפני שהוא הלך, הוא אפילו ניהל איזשהו שיחה, אז משה זר שהיה בחדר ליד, דידה אליו, דברו איתו, הוא יספר לכם, הוא דידה אליו, לעשות פסיטו שיחה. באלף בשבט פסקו המערכות, פסקה פעולת הלב. ולמה הוא נלחם על חייו, יהודה? למה הוא נלחם על חייו? למה הוא נלחם על חייו? אל תחפשו תשובות מפולפלות, כי הוא רצה לחיות. סליחה רגע, אתה על הקו, יהודה? אם אתה רוצה לחיות, למה אתה נכנס לג'יפ? זה לא סותר, הוא לא נכנס לג'יפ עם כל המשמעות, עם רצון למות. זה לא, משפחה, בוא למות. לא, זה מישהו שרצה לחיות. ואם זאת נכנס לג'יפ, להסביר איך הוא עוד חי אחרי כל הפגיעות, התשובה היא ללא מילים. להסביר איך הוא בכלל הלך לג'יפ עם כזאת, התשובה היא והוא הלך לג'יפ. עכשיו נחזור לאיציק ולאמא שלו. הוא פוגש אותה ובשנת 63 הוא שואל אותה, אחרי פעם אחת כבר שהוא נתן למים, שואל אותה בשנה השנייה, אומר, עומדת לי ידי אישה, נראית לי רועדת, נראית לי חלשה, נראית לי עוד שנייה נופלת, ואני נותן לה כוס מים, ואומר, אומר לי בטלפון, הייתה עם מטפחת כזאת, לא ידעתי אם אני יכול להחזיק אותה או לא. אז הוא אומר לי, שאלתי אותה, איך יהודה הלך? אני מאוד התרשמתי מהסיפור שלו, איך הוא הלך? ואז היא אמרה לו, מישהו היה צריך ללכת. אז הוא אמר לה, מה? אז היא אמרה לו, מישהו היה צריך. והבן של יהודה ידע יותר מכל החברים שלו מה זה חיים. הוא ידע מה זה לאבדך. הוא הבין מה זה חיים. לכן הלך. ואני אז עצרתי את נשימתי בטלפון ואמרתי לו, אז רגע, זאת התשובה שהיא נתנה לך ללמה הוא כן הלך? זאת נשמע לי תשובה מצוינת ללמה הוא לא יהיה, כי הוא יודע מה זה לאבד חיים. כי הוא איבד אח, הוא אמר, זאת התשובה. כשנפגשו לי ימים, פגשתי את איציק, אז הוא אמר לי, אתה זוכר מה ענית לי אחר כך? אמרתי, מה? אז הוא אומר לי, אתה אמרת לי, באיזה בית גדלו שני הילדים האלה? מי זה האמא והאבא האלה שחינכו שם? היום מי ששומע הצעה של מרים פרץ, אז לפעמים אומר, יש עוד דוגמאות כאלה, לא כולם הולכות לתקשורת ושומעים, לא כולם יכולים לדבר, היא גם לא הייתה דברנית. הנה, אנחנו לא יודעים עליה כלום, על שמחה מזרחי, גם היום אין עליה בגוגל חומרים. שמחה הזאת, עם כל הבכי הוא אומר, והוא אומר, ואני שראיתי אישה כל כך רועדת, פתאום חשבתי שהיא גדלה לי מול העיניים ואני רוצה להישען עליה. מה זה הדבר הזה? מישהו היה צריך. לכן הבן השני שלי הלך. קאט, שלושה סיפורים בלבד באתי לספר פה ולחבר ביניהם. אחד, סיפרנו אותו קדש של 1956, שימו בצד, תכף נחזור אליו בקריצות. נקפוץ 11 שנים קדימה. היה זה בוקר היום במלחמה, היה זה בוקר היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על... אנשים מכירים שיר עברי ידוע, ובחוכמה של הכותב יורם טהרלב, הוא לקח לחן קצבי ולא לחן עצוב. היה לה ביקורת במשפחות שכולות. מה אתה שם שם לחן קצבי? טם, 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 קובי רכט עומד על הקלידים, טם, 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 טם. מה זה? זה שיר עצוב. כך שיר לחן עצוב, הוא אמר יורם טהרלב, לחן עצוב ישירו רק ביום הזיכרון. והוא אמר טם, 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 אמרו לו, כך לחן עצוב, נגיד לחן ושתיים, שתיים ושלושים. כך לחן של שמואל פרשקו. ההוא מבאבל וואט. איך היה יוצא? שתיים,
שתיים, שתיים ושלושים. היינו נרדמים. כך לחץ של עובדיה חממה. שתיים, שתיים, שלושים. הוא לקח בום, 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 בום. מה זה? הוא אמר, ככה נוער יכיר את זה לא רק בימי הזיכרון. וצדק, כי ליאורם תרלב יש עניין לחנך. נכון, בבוקר לך, בשנת תרלך. היה פקחתי את עיניי, היה אז חודש שבט. חשוב מאוד שידעו, על כפיו אותו יביא, למי לאליהו הנביא? ברחובנו עצר, איפה שם ברחובנו עצר? שם מעברך לו, מי זה? יש לו עניין לחנך, אז הוא עצר, יפה. הלחן של יאיר רוזנבלום. יאיר רוזנבלום כשלעצמו הלחין ואמר ששיעור הזה בום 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 בום, לא היה באוזניים משהו מ-19 שנים קודם, בום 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 בום. בום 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 בום. קרב הראל, שלישיית גשר ירקון או הדודאים. הלילה לא ננום, הדבר הבום בום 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 בום, תדע לי יריות, יופי, הבנו. גבעת התחמושת, זה קשור לחנוכה? דיברנו על האור הקטן, על האחד שעושה מעשה מול החושך. החלל הראשון של גבעת התחמושת היה בחור בן 20, למרות שזו חטיבה מילואים, יש גם סדירים, קוראים לו אורי פייבל ממושב היוגב, צומת מגידו. זכור לי שבתו שינון זין, אני אז מדריך שנה שלישית, ואני בגבעת התחמושת, וסיום שהבנות שירות לאומי מסיימות, זוג מבוגרים ניגש אליי, שלום, אנחנו תמר ויצחק פייבל, אמרתי להם, ההורים של אורי, אני אומר להם, הזכרתי אותו בהתחלה, אומרים, אנחנו רק עברנו ושמענו שאתה מזכיר אותו, אז הלכנו אחריך כל הזמן. כבר אז היה חשוב לי מאוד הפרטים, ואורי פייבל, כשבאתי אליהם למושב היוגב, הם הושיבו אותי על ספסל עץ ואמרו, זהו ניגר, אמרו, את עץ הפקנים הזה שעושה לחצל, הוא שתל, אבל הוא כבר לא הספיק לראות את הזה. ונתנו לי קילוגרמים של פקנים שאני אקח הביתה. תמר ויצחק פייבל, הוא קרא לה פייבל, היא קרא לו פייבל. היא כבר לא קוראת לו, הוא קבור, יצחק פייבל, אבל תמר פייבל, אמא של אורי, פגשתי אותה אז בנר שני של חנוכה, בתו שינון זין. ואמרתי לה, למה אתם היום מבקרים פה? אז היא אומרת, ראה, ראה. היא אמרה לי, חנוכה זה חג שלנו. אנשים בהגדרה חילוני. שאלתי אותם מה, אז היא אמרה, אתמול בערב, אנשי העמק, אלה שבניהם נפלו בששת הימים לשחרור ירושלים, נפגשנו להדלקת נר ראשון של חנוכה. אמרתי, איך זה קשור? אז היא אומרת, ככה בפשטות, היא אומרת לי, דוד המלך שחרר את ירושלים מהיבוסים והכנענים. המכבים מהיוונים והבנים מהירדנים. אז ביום הזיכרון אנחנו הולכים אל הקברים. ובחנוכה של שחרור ירושלים, חנוכת מקדשנו, אנחנו הולכים להדליק נרות ביחד. אורי פייבל היה הראשון שנפל. באיזה שעה הוא נפל? בתחילת הקרב. מי יודע באיזה שעה מתחיל הקרב בגבעת התחמושת? זה כאן, זה בפזמון. שתיים, שתיים ושלושים, נכון, יפה. אין שעה מדויקת, זה שתיים, שתיים ושלושים, ותכף יבוא יושב ראש המועצה הדתית. זאת אומרת, בערך, ליד. שתיים, שתיים, אין שעה מדויקת, זה שתיים, שתיים ושלושים, ונגמר בשבע, שבע ועשרים, בערך. זאת אומרת, כזה, צולים. איך הריקן שאתה אמר, סער, לאט, לא יתחילו בילדינו. זמנים, ישראלים, בערך. ליד, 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 ליד. עכשיו, מתי השיר מתחיל? הקרב מתחיל שתיים, שתיים ושלושים לפנות בוקר. מתי השיר מתחיל? היה זה בוקר, היום, בוקר, היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת, לחלנו שם מזה שלוש שעות. השיר מתחיל, אורי פייבל כבר איננו, הראשון שנפל. השיר מתחיל בחמש, הפזמון מחזיר אותך לשתיים ושלושים. תעלה, אני פה מוסתר על ידי כל מיני גורמים פה שיש עוד כזה, תעלה, אני אסביר לכם רגע, תעלה, לא מסביר למי שהיה בתעלות, אני רק להיזכר. אם זה קיר אחד של התעלה, פה הקיר השני. פה הקיר השני. ומי שנכנס פנימה בגדול זה חטיבת מילוי. עכשיו אם הייתי מבקש מהנער הזה ביותר שיושב פה לדעתי, כן? שהוא ייכנס ביום קיצי, ככה, יום קיצי בלי מעילים, ככה, אל התעלה, אי אפשר לשים עוד אחד כמותו בתעלה. למה? זה צר. ובמציאות מי נכנס? מילואים ניקי. עם נוכחות. ועם שמונה מחסניות ושתי ממיות ורובה וכסדה ותדל ופקל, ראשון בתעלה, ראשון יורה. כלומר, כל זמן שהגוף שלך הוא ראשון, הוא המתפקד, הוא הלוחם, ולא משנה אם יש מאחוריך 440 או 400. זה שם. אנחנו מדברים על בית אחד בשיר הזה, הבית השני. הבית השלישי עוד ייבנה, אנחנו מדברים על הבית השני. פתאום נזרק רימון, מי מדבר?
את הבית הראשון מדבר קובי רכט, את הבית השני מדבר בביצוע המקורי דודו זכאי, עדיין מזמר לו, דודו זכאי. דודו זכאי מדבר את מי? את עצמו לא, הוא זמר. את מי הוא מדבר? את ניר ניצן, תושב כפר מס, גר היום, היה פתח תקווה, קרוב לגיל 88, יש מישהו שגדל בפתח תקווה? כאן לא, פתח תקוואים, דתיים, חילונים, אומרים לי, עם הבריכת שחייה, זהו. הבריכת שחייה בכפר מס, הם למדים שם שחייה, מגיעים מפתח תקווה, ניר ניצן, הרבה פעמים אנשים אומרים, פעם אחרונה שהבאתי את ההרצאה הזאת, כמה זה רמן, מה, האיש הזה עם השיער הלבן הרציני הזה, זהו הגיבור? לא רואים עליו, אמרתי, באמת, לא רואים עליו, אתה רוצה שהוא ילך עם שלט. זה האיש השקט הזה, הגיבורים שלא מדברים, זה ניר ניצן, ניר ניצן, אותו מדברים בבית השני. יורם תרלב הלך לקחת עיתון במחנה המיוחד, והלך ללוחמים, הלך למפקדים, הלך לפצועים, והוציא שיר. הלכתם פעם משעת ערב על דשא, על עשב? הלכתם פעם משעת ערב בגינה על דשא, על עשב? מה קורה? רטוב. הלכתם פעם בגן שעשורים של ילדים, אחרי גשם, ליד המגלישה למטה, מה יש? שלולית. אנחנו מדברים על הבוקר של כ"ז באייר, 6 ביוני, בוקר יום השני למלחמה, זה לא שלולית, זה טל. הצטבר שם בלמטה טל. ויחד עם החול זה נהיה מה שקוראים בעברית לא מדוברת, זכלה. זה משהו כזה רקיקי, לא נעים. זה הלטקס ששמו הרבה מים, זאת לא המחבד, זה לא... הוא הגיע ניר ניצן ופתאום אחרי הסיבוב התחילה עלייה. ושם הצטבר גועש נפל כזה. והוא לא יודע מה יש, ולא כתוב לו, מעבר לפנייה ישנה עלייה אחוז ביתדות. לא כתוב שיש עלייה ולא כתוב כלום ואין יתדות. ניר ניצן הגיע במרוצה, בא בסיבוב, דרך ברטוב, העלה את הרגל השנייה ברטוב לכיוון עלייה והחליק. הוא עוד רום החליק, השני הגיע ומתנגש בו. השלישי מגיע. בקיצור, נהיה שם כמו שהילדים, ערמת ילדים. עכשיו, אחד בתוך השני. עכשיו, סליחה, הוא מתחילה, אין פה, אין פה, אין פה, אם אני את התיק הזה, נדמה אותו נשק, אין פה נשק, אם אני שם אותו כאן, את הנשק, קוראים את זה בצהל עצלב. עד שתהיה הדתה, ואז כנראה יורידו את המילה עצלב. לא מתאים, צבא עברי עצלב, לא מתאים. בינתיים קוראים לזה עצלב ולא יודעים מה המשמעות. עצלב, אם אני בקרב, אני מעביר את הנשק שיהיה לי יותר נוח לתלי צבא. אבל ביד מבוצר לא רצים עם הרצועות. ביד מבוצר עם תעלות ובונקרים לא רצים עם הרצועות עליך, אתה לא רוצה, את לא רוצה שזה יהיה פה ופתאום מישהו יבוא מפה ואתה זיזי ויתקע במשהו. מורידים, יש יחידות שמורידים בכלל את הרצועות ונכנסים רק עם הברזל, ובששת הימים לא נהגו ככה בגבעת התחמושת. והיה רצועה עם הנשק. כשהראשון מנסה לקום, השלישי מסתבר, הכניס את הרגל שלו בין הרצועה לנשק של הראשון, כשהוא קם הוא ממעיט אותו, והוא עם היד שם, והוא עם היד, והוא עם הראש, בא לגן, מה שהם לא יודעים, שעד עכשיו הם היו צריכים להיזהר רק בתוך התעלות, כי למעלה היה שדה מוקשים, אבל איפה שהם נתקעים, למעלה נגמר המוקשים. וירדני שידע שהם כנראה יתקעו או לא ידע, אבל ידע שאין מוקשים, רץ וזה רק רימון יד בפנים. ניר ניצן נמצא ככה, בתחילת עלייה, מנסה לייצב את עצמו, הוא עולה ומחליק ועולה ומחליק ועולה ומחליק, שתיים קדימה, צד אחורה, ועדיין, ואני אהיה לארג', קצב ההתקדמות שלהם הוא בשנייה חצי מטר. עם העליות וההחלקות, בשנייה חצי מטר. בשתי שניות? מטר. בשלוש שניות? מטר וחצי. בארבע? אין ארבע כשזרקו עליך רימון. רימון? בשנייה, בשנייה הרביעית זה נגמר. סופרים את זה בספרות כפולות, כדי שזה יהיה קצב של שניות לא אחת, שתיים, שלוש, אלא 21, 22, 23, בום. סופרים את זה גם בנהיגה מונעת על המרחב בין המכוניות. גם בצניחה. בצניחה, ובפעם היה בהחייאות. זה... עכשיו מה? סליחה, 22, 23, בום. ניר ניצן עם גוף כאן, ומאחור, תשחרר אותי, דבר איתי, פצועים, עניינים, ברגע, הוא עם הראש לכאן, הגוף לכאן, ואז פתאום הוא שומע משהו מאחוריו. מאחוריו, אז הוא מה עושה? הוא, רגע, שמעתי כן, מסתובב ורואה כשלושה מטרים לפניו בפינה, רימון ללא נצרה. כשהוא מבחין ברימון ללא נצרה, השעה 5 בבוקר, ואיך אמר הרב הידוע שלום חנוך, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. אתה מבולבל, אתה עוד לא יודע ברכות השחר, קראת, התחלת להגיד, מה זה? שם הוא רואה רימון, הוא מבולבל, הם גם ככה רצו עבודי חושים, עייפים מאוד, הוא רואה רימון ללא נצרה, ובשבריר שנייה צריך לקבל החלטה, כי כמה שניות נותרו ברגע שהוא ראה את הרימון? שלוש. שלוש.
כמה נותרו? אתה מדבר על כמה חלפו, הרי הרימון, השיות רצות כשהירדני שחרר, הרימון אף נפל להתגלגל נעצר, בן אדם שמע, חשב, הסתובב, מצא, ראה, אנחנו באוברדרפט. אם הוא היה מגיע אל הרימון וקופץ על הרימון, רועי קליין, 2006, נתן אלבז, 54, דוב גינסבורג, 53, בצלאל פרחודניק, זה שמות שאתם לא מכירים. בספר שעכשיו אני יוצא לי לחוצה, יש שם לי, כתבתי פרק על 12 מתוך 19 אנשים שקפצו על רימון בצהל. בוויקיפדיה הגיעו לשישה, יש 19 מקרים שאיתרנו, של אנשים שקפצו על רימונים. הפרק הזה מסתיים במשפט שבו אני כותב, ריבוי המקרים מלמד שאין זו מקריות. זו גבורה שיש בעם ישראל. צבאות אחרים, 19. ויקיפדיה הגיעו לשישה, צפו. בצלאל פרחודניק, אתם שמעתם פעם על בצלאל פרחודניק? אנשים אומרים לי, תביא לי אדם שקפץ על רימון עם אישה אחרות משפחתו, אני מחבק אותו. אמרתי, באמת? אמרתי למישהו שהוא היה, סליחה שאני אומר, ימין קיצוני, שעמד מולי ואמר לי, אני אחבק, לא משנה. אמרתי לו, בצלאל פרחודניק אתה מחבק, תביא לי את המשפחה שלו. אמרתי לו, כי האחיין שלו נקרא על שמו בצלאל, צלי רשף. שתדע, דוד של צלי ורפי רשף קפץ על רימון בחיפה בתשח. והוא גיבור, והם ציוניים. ואני לא אכנס עכשיו לפוליטיקה, כי כולם לא יודעים מה הם עושים עם עצמם בכלל עכשיו. בני, ביבי, בוגי, בוז'י, רובי, רציבי, חבר'ה, הסיפור הזה של גבורה וציונות, וזה לא של אלה ולא של אלה, זה של ציון, ארץ ציון ירושלים, וגיבורים כאלה, אם הוא היה יכול לקפוץ על הרימון, עוד אחד ברשימה, אם הוא היה קופץ על הרימון. אבל זה לא אומר, אם הוא היה יכול להגיע לרימון, לתת ביתה, מסי, רונלדו, לא. רימון, שבריר שנייה, מה שהוא הספיק לעשות זה לצעוק, רימון! לפחות שכולם ידעו ממה הם מתו. והרימון לא התפוצץ. למה? וואו? או אולי את הולך לכיוון הוואו, אני אומר, רימון נפל, פאק טוק פה, תחזיר לחנות, קנה באיבי, בלק פריידי, סימי, משהו. אבל כשהוא שאל אותם יורם תארלב מתוך 11 שם, נטע הדרי, איתן נווה וזקי דוד, לא נותרו חיים מתוך ה-11 המסוימים האלה. 8 נותרו חיים, לפני 3 שנים, בטקס 50 שנים לאיחוד ירושלים, ריאנתי 6 מול מצלמה, 2 כבר אינם, אבל יורם תארלב עוד תפס 8. ושאל אותם, מה הרגשתם? והם אמרו לו, מה הרגישו? אני צריך אחד מול מצלמה, אומר לי, אחד קיבוצניק בחוס פס, מהאדמה והוא זה, אומר לי, צעקו רימון, אני לא ראיתי כלום, היה חושך ולפני אנשים, צעקו רימון, חישבתי את חיי, אומר, אתה מכיר את הביטוי, ראיתי את כל החיים עוברים לפני כמו סרט, ככה הרגשתי. והוא לא התפוצץ, לא אמרתי שהרימון דפוק, מה אמרת? משהו אמר לי אורם תארלב, בוא נחזור לשיר. פתאום נזרק רימון, בנס לא נפגענו, זה הבעיה כשלוקחים מרצה עם כיפה, הדתה. הדתה, מה אתה מביא מיסים לאמצע השיר גבעת התחמוש? מה קורה פה? אז תבדקו, לא אני כתבתי את השיר. אני נולדתי 5 שנים אחרי המלחמה. מי שכתב את זה אומנם מזוכן, יורם תארלב, אבל הוא לא האח החורג של הרב אמנון יצחק. הוא מקיבוץ יגור, היום פתח תקוואי. מה אתה אומר מיסים? הוא לא אומר, הוא רושם בחרט את מה שהם אמרו לו. היה נס, הם לא אמרו והם לא אמרו אפילו וואו, הם הלכו על הנס. נס! זה לא נס חנוכה, זה לא פסח ינואר, זה נס! נס! אם היה כותב בלשון תלמודית, יורם תארלב זה היה ככה, פתאום נזרק רימון, בנס לא נפגענו, מכיוון שאין סומכים על הנס, הוא כתב את זה אחרת, פתאום נזרק רימון, בנס לא נפגענו, וזה המפקד שהוא חושש, חששתי שהירדנים יזרקו רימונים נוספים. קראתי לאיתן. מישהו היה צריך לעלות למעלה ולהשגיח. מה אתה אמרת עכשיו? תבדקו, זה בשיר. זה לא נכנסתי לשיר, זה לפעמים. תבדקו, מישהו היה צריך... וואי, מה, אתה יודע מלפני 4 שנים שמחה מזרחי לחשה בהר הרצל לאיציק שמישהו היה צריך? איך הכנסת את זה לשיר? אולי שמחה ב-63 ידע שעוד 4 שנים תהיה מלחמה ויורם תרלב יכתוב את זה בשיר? אז היא אמרה את זה? לא, גם פה מישהו היה צריך וגם פה מישהו היה צריך. מכירים את מישהו? אתם מכירים את מישהו? לא שאלתי מי היה שם. שאלתי אם אתם מכירים את מישהו. מכירים? מישהו. מישהו? מישהו מוכן לסדר פה אחרי כולם? מישהו מוכן לפרסם? מישהו מוכן להודיע? מישהו אומרים שמישהו זה או כולם או אף אחד. השאלה עם איזה חבר'ה אתם מתפללים אם הייתם מסתובבים. איתן נווה ממושב מולדת בעמק.
היה בן 23 וחצי בדרך ל-24. הוא היה מישהו. הוא היה אדם שלא מייסס לשום קריאה. ניר ניצן אמר, פעם אחת, בתרגיל, מישהו סובב את הרגל. פעם אחרת, אדם נפל ממצוק והפלוגה לידינו. פעם שלישית היה התעכלות ואדם נפצע. לא זכיתי שהוא היה במחיצתי, הכרתי אותו מלפני הגיבוש 5.5 שנים. לא זכיתי שהאיתן הזה ייתן לי להוציא מהפה את הביטוי שאומרים כשאומרים לפתוח חלוקה. זה הולך תמיד, לפתוח חלוקה 4 מתנדבים. זה לא היה, זה היה בכל המקרים האלה, זה היה 3 לאיתן, הוא כבר פתח חלוקה. הוא חש בחוש ופותח חלוקה עוד קודם. זה איתן. יש לי 16, אין לנו זמן ל-16 דוגמאות שונות שאספתי ליד קברו, באזכרות, בביתו או בגבעה של דוגמאות. אני אתן לכם 2-3 דוגמאות, הלשון עוברת לשפה היא. חבר'ה, סגרנו 28, שזה אומר סגרנו בבסיס 28 ימים, בלי טוויטר, בלי וואטסאפ, בלי פייסבוק, בלי אפשרויות, עם טלפון ציבורי והסימון, ולא התקשרנו. 28 ימים, חבר'ה, יום רביעי, סגרנו 28, אסור לו, צריך לשחרר. מחר 5 יוצאים, גנב עוד יום המפקד. מחר ב-4 יוצאים וממשיכים מסע, ממשיכים משימות, ומחר ב-4 כולם יוצאים, אבל מכל פלוגה צריך להשאיר אחד לסבר מוות. זה אומר הגרלה להשאיר מי כן נשאר ולא יוצא הביתה, כי צריך לשמור על הציוד. הוא אומר, אם מישהו יעשה תקלות, הוא לא אמר תקלות, אני עידנתי את זה לכבוד בית הכנסת, את המילה שהוא אמר שמתחילה ב-F. אם מישהו יעשה זה, אז הוא יישאר, ואם לא, מספרי מוות. בוא נדלג יממה. כולם לעלות על א', יוצאים הביתה, כל פלוגה לעשות מספר מוות, פלוגה א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ט', י', מה עם ח'? פלוגה ח' לא צריך, פלוגה ח'. לקח להם שנים לקלוט שזה לא שהם מצטיינים. או שבפלוגה אחרת היו אנשים עושים בעיות. הם לא הבינו שכשהם רצו לאוטובוס, יש אחד שלא רץ, אחד שאתמול אמר למפקד, מיד שאמרו שצריך להשאיר מישהו, אני נשאר, קראו לו איתן. חבר'ה, 4 ימים לא אכלנו! ועכשיו הקיבוץ פה ליד פתח את הגדר, יש פריסה עצבנית, ויש בריכה, ויש סרט, ויש מקלחות, וזה. כל פלוגה להשאיר אחד ללכת לעליית משמר, זה שלא אוכל, לא מתקלח, לא משכשך, לא כלום. פלוגה א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ט', י', מה אם ח' לא צריכים? אנחנו ממש טובים. לא! אצלכם אחד הלך כבר למפקד מיד ואמר, אני הולך. והלך לעליית משמר, ולמרות שהוא הגיע ראשון, הוא לא שיבץ את עצמו במשמרת הנוחה. אלא הוא בא לתמוך. עמדתי, הלכתי עם קבוצה של ייחוד וייעוד, זה או סרנים או הרבה סרנים של צה"ל. אני הולך איתם בהר הרצל, ליד הקבר של איתן, זה נשמע שאני נמצא לא מעט בהר הרצל, לפחות פעם בשבוע יוצא לי בממוצע. אני יותר מסתובב בטבע, אני מדבר חברה להגנת הטבע, אבל אני הולך שמה, ורואה אדם, בסדר, אתה רואה זו מתאים לגיל, 75 פלוס, אז אני אומר, רגע, אולי הוא מכיר אותו, ואז הוא אומר, אני לא מהגדוד שלו בכלל. בוא נלך, הוא אומר, רגע, אבל, אני בכלל מה שקוראים היום ג'ובניק, אני מהמפקדה, הוא אומר. ואז לא היה מים חמים 5 ימים, ואז אמרו שיש במקלחות בקצה הבסיס מים, אז כולנו... אני הולך, איך אומר, אני מצטט, אני הולך עם הקפקפי ומכנס קצר וגופייה ומגבת, לקצה הבסיס, שווה להשקיע, מקלחת חמה. פתאום הרסר האמתני של הבסיס מתחיל לצרוח עליי צרחות, שזה המון מילים בהטיות של אותה מילה שקשורה לשירותים, שמתחילה בחטא. והוא רוצה את זה עוד אחד ועוד אחד וחיילת, ואנחנו עומדים, כולנו אין מקלחות, אין כלום, היינו בד... בוא אלה! הוא עומד, צורח עלינו סתם, והחיילת אפילו אומרת, אבל אני לא... כן! תוך כדי שצורח על השר, הולך ככה אלה, הוא אומר להם, שוחררים! שוחררים? מה קרה? אז הוא אומר, למרות זה היה מסוכן. מה קרה? הוא אומר, לא יודע, מישהו ניקה פה. מישהו פורק מסעיות כשהוא עובר ליד מסעיות שפורקים, מישהו מותח אוהלים, מישהו מעביר סחבה, מישהו לא מהסס. עופר דרורי, אתר הגבורה, באינטרנט יש אתר הגבורה. לא נעים לו לבקש אדסטארט, מימון המונים, לבקש תרומות, הוא צריך תרומות. הוא הקים את האתר של כל סיפורי הצלה שעם צה"ל לוקח ממנו. כל הצלה שעם כל האיתורים של צה"ל, עופר דרורי, הוא כתב השנה שבקלטת וידאו באיזה ארכיון הוא מצא שכשאיתן נפצע אחרי 7 חודשים ברגל, רצו להוציא אותו מצנחים, הוא לא ויתר, אז הוא עבר לנחל מוצנח לתקופה והיה בקורזים, היום על מגור. ושם, במקום הוא הייתה שריפה, ובשריפה היה סכנה. הוא ועוד 2 אנשים קיבלו אחר כך צלש אזרחי על הצלת חיים. מסתבר שהבחור הזה רץ להציל אנשים לשריפות בגיל 18.5. הבחור הזה לא מהסס. הבחור הזה לוקח משימות. הבחור הזה הוא מישהו. רק צריך להבין משהו. שהאיתן הזה, כשהוא החליט לא לצאת הביתה, זה לא היה החלטה רק על עצמו. הוא היה נשוי, הוא השאיר ילד בן 10 חודשים.
לא מדובר באיזה בייניש, בין ישיבה לחוץ בגיל 23 נשוי עם ילד. חילוני סוציאליסט מהמושב במולדת, שהיה נשוי כבר אז. איתן בקורזים באלמגור בקשר הייתה חיילת תימניה מראשון בשם שלווה. והם התחתנו, היה בלונדיני ענק והיא תימניה חמודה, והתחתנו. וכיוון שאיתן היה תמיד בעושה, הכרזה בחתונה הייתה, איתן מצא שלווה. ואם אתמול קראתם רש"י שביקש יעקב להישב בשלווה, קפץ עליו. הוא כל רוגז קפץ אליו, הוא הלך ועשה והמשיך שלווה. ואלמנתו ב-53 השנים האחרונות לא החליפו לה את שמה הפרטי, עדיין שמה הוא שלווה, מה שהיה חסר לה מאז, אהוב ליבה, ילד קטן, והיא נשארה בלעדיו. שואלת אותה כתבת במעריב בשנת 72, אז זה אומר שהוא הרבה פעמים ויתר על יציאות הביתה, אז היה לך פחות זמן איתו. והיא אומרת לה, וזה הבחור שאהבתי, זו בדיוק הנקודה שההתנדבות, המסירות בשביל החברים. זה איתן שלא היסס, זה איתן שהמשיך. פתאום נזרק רימון, בנס לא נפגענו, חשבתי שהירדנים יזרקו רימונים נוספים. מישהו היה צריך לעלות למעלה ולהשגיח. מסובב את ראשו מפקד שמעליו יש מחפה ראש, אני לא אכנס להסביר מה זה, אבל הוא לא יכול לצאת. רואה אחד, רואה שתיים, רואה את השלישי, שהוא מכיר אותו, אוטומט זה מישהו, זה איתן. הוא אומר לו, איתן צא החוצה, ואיתן? אסור למפקד בצהל, לא אז ולא היום לשלוח היה למשימת מוות ודאי. חייבים לשאול מי מוכן להיט? נדב להתאבד. לא היה לי זמן לשאול מי מתנדב. הוא סובב את הראש וראה את מי? הוא ראה את איתן. ואמר לו, איתן צא החוצה, ואיתן יכול היה להגיד לו, לא הולך. לך אתה, חפש את החברים שלך. שנייה, תקשר בטלפון, אמא, המגנט על המקרר, לא מה, דלום לך באש, יש לך קרמלה, את אילנה, מה נעשה לב תוכנית ונדיח? לא היה כלי תשקורת, לא היה לו פלאפון, והוא לא התקשר לאף אחד. אמר לו, צא, ואיתן לא היסס ועלה למעלה. הוא לא אמר אה, הוא לא אמר בא, הוא לא אמר גא, ולא שום אות אחרת בכמה זו פתח. הוא עלה למעלה, ואם הייתי תופס במצלמה את איתן מזנק מהתעלה, או את יהודה קנדרו נכנס לג'יפ ודואה, אם הייתי תופס את רועי קליין בזמן הפיצוץ ומצלם, שמעו, זה פוליצר, איזה צילום. מה הייתם רושמים מתחת לכרזה של אדם שמקריב את עצמו בשנייה ההיא? אני חושב רושמים ללא מילים. ואיתן היה בן 4 בתשח, ובן 5, שכתב השיר כבר שנה. ושם כתוב שהרעות, הרעות נסנוך, בלי מילים, ללא מילים, ללא מילים. איתן לא היסס, עלה למעלה והתחיל להפעיל את המקלעון. עכשיו תשאר איתי, יש שני אנשים חיים שאני יכול לתת לכם שמות שלהם שמעידים, זה לא ברברני שכל, מעידים. שהם רצים, הוא פותח להם את הדרך והם שומעים אותו, כל אחד בנפרד, איי, אוו! הוא חוטף עוד פגיעות. הוא... לפעמים היה עובר אותי והייתי צריך לצעוק לו, איתן תישאר בקו שלי, אבל הוא לא בא לעשות בערך ולא ליד. הוא נכנס לג'יפ ודהר, ושידעו שהוא רץ בתעלה ועשה את... להפך, אני אמשוך אש. קיבל איתו הגבורה אחר מותו. ודורוני גם רצה. מי זה דורוני? הבן, הוא גם רצה צנחנים. אני ממליץ לכם, אני יודע שאני בדקות הסיום, אני רוצה לומר לכם, אני ממליץ לכם, תכף נגיע למשפטי סיום, אני ממליץ, לא הרבה סרטים אני ממליץ עליהם, אם יש לכם 33-34 דקות פנויות, סרט תעודה שראיתי אותו בשנה שעברה, אני לא זוכר שראיתי סרט תעודה שבאמצע שלו אמרתי לעצמי, השתניתי, ובסופו אמרתי, איזה אנשים חיים בארץ הזאת, איזה מלאכים. תרשמו לכם, ביוטיוב אם אתם רוצים את השם מימי עתידיה או את שם הסרט מימי היה, הכרת אותו? ממושב אליהו. מימי היה אדם מהצנחנים שלקח על עצמו, אחר כך זה נהיה רשמי, לקח על עצמו להיות אבא למאות יתומי צה"ל. הוא לא איזה גוף, מימי עתידיה, תרשמי. כן, כן, הוא מימי. ומימי הזה, לפני שנתיים הלך בתאונה ולעין יהב הגיעו אנשים ונשים, הורים לילדים שהיו יתומי צה"ל, אתם צריכים לראות, זה לא רק צנחנים, זה ההורים של בני השראל ואחרים, והוא היה מגיע לכל המקומות ומספיק לכל האזכרות באופן מעורר, והוא מניע, כשבעצם הוא מגדל מה שהוא מגדל, והוא היה מגיע למקומות, עובר, משאיר ליד הבית, ידעו שהוא עבר, הוא השאיר ארגזים של תוצרת חקלאית מלבלבת, פירות וירקות שהוא גידל, הלך בתאונה, ומימי גילם לא פעם ולא פעמיים גם את אבא של דורון, ודורון רצה כמו מימי להיות איש כזה, להיות מישהו, כמו אבא איתן. אז דורון רצה צנחנים. וכשהוא הגיע לגיל גיוס, אמא אמרה לו, לבן יחיד שלה, דורוני,
צנחנים גדול עליי. אז הוא הלך לשריון. ואבא שלום הגליל שריונר, ולא הלך לצנחנים. אבל יובל הלך לצנחנים. מי זה יובל? בן יחיד, דורון, מי זה יובל? נו. הנכד. השיר הזה בן 53, איתן היה צריך להיות עכשיו בן 77. לפני שבועיים ושש שנים, סוף נובמבר, לפני שש שנים, אני עולה לירושלים, אני היום בירושלים, אתמול הייתי בקדומים, מחר אני בכפר סבא, איזה שבוע כזה שבאקוץ' עוד יומיים, כזה מסתובב עם הרצאות, עכשיו זה חנוכה. באתי מחיפה, מחובלים, ואני באזור לטרום מתקשר אליי חבר ואומר לי, חבר למקצוע, מבוגר ממני, אומר לי, אתה בירושלים? אני אומר לו, לא. יש בעיה, אשתי בבדיקות ואנחנו לא מספיקים, אני אומר, מה העניין? הבן שלי הוא מק והטירונים שלו מקבלים היום קומטות בגבעת התחמושת. יש מצב שאתה קופץ מביא לו משהו? אני אומר לו, מה להביא לו? אז הוא אומר לי, לא משהו משהו, תיכנס לשווארמה, תקנה לו שווארמה ופחית, תגיד 140. יאללה, לקחנו. אני נוסע, אני לא יודע למה חשבתי, שיהיה לי מקום לחנות בגבעת התחמושת, כיוון שכולם עם לי, מה זה לא, אחד על השני חנו, ובכלל כל אתר האזור, הפיקניק, אבות, אמהות, מתשקים, אוכלים, מתחבקים, והרמקולים, שני משוגעים. אני הולך בין כולם, מחפש לי את השישה, שבעה חבר'ה שלא נעים להם להביא הורים, זה הסגל. מתפתח להביא הורים. אני ניגש, אומר לאחד שם, מכיר את יוסי? אז הוא אומר לי, אני אחפש אותך אותו. מה זה אומר, מחפש אותך אותו? זה שהוא לא זז מהמקום, הוא מוציא את הגולם, הוא מתחיל לעשות עם האצבע, לחפש אותך אותו. הוא עומד, ואני תקוע בכניסה לגבעת התחמושת, שני שבועיים ושש שנים, עם שעוררמה ופחית, עומד, פתאום דורון יוצא מגבעת התחמושת. אני לא יודע כמה אנשים זיהו שם את דורון, הבן של איתם, ואני זיהיתי ואמרתי, וואי, גבעת התחמושת? איתם? דורון? אז אני לא מטריד אותו מדי, אני אומר לו, שלום דורון, אולי זה גם נחמד לו שמישהו אומר. אז הוא אומר לי, עולה מעליי, אומר לי, יובל שלי מקבל פה היום קומטה. איתן, נכד, קומטה, גבעה. ואז הוא ממשיך ואומר, שלוש מילים מלבד תוך כדי הליכה. מין קוד כזה, אומר, אנחנו בדרך להר. לא צריך להסביר איזה הר. הר הרצל. אני מסתכל, ואני רואה מונית של משרד הביטחון, סבתא שלווה נכנסת, בנה דורון, רעייתו, ויובל, אני הסתובבתי לחפש לך אותו, קח את השווארמה, תמצא אותו. אני רצתי, לקחתי את המכונית, יוצאתי חניון, לקחתי מונית, נסעתי אחריהם. מי שיש לו במקרה ידיעות אחרונות, מלפני שש שנים, במוסך, נזרק מאחורה, או בארכיון, חפשו שבועיים ושש שנים אחורה. 24 שעות של ידיעות אחרונות, כריכה. תראו איפה הצלם של ידיעות אחרונות, חיכה להם כבר ליד הקבר. הוא חיכה, ואז הם הגיעו. מי הגיע? הם. ואין לי פה זה, נניח, לרגע שכאן זה הקבר של איתן, יובל הגיע, ראיתי שהוא מתרגש, הוא לא רגע לדבר, נגלו בפניך, הלא פתק אתה מכניס אותו פנימה, הגיע ונניח שזה הקבר של סבא ונמד, ונחזור עוד חמישה מתוך שישה משלטים שהוא אמר. הוא ניגש, הצדיע, ואמר, שלום סבא, ויובל, באתי עכשיו מגבעת התחמושת סבא, מכירים אותך שם, סבא כבר 46 שנים, די לפני 6 שנים, סבא כבר 46 שנים, כל מי שמגיע, מספרים עליך, רושמים אותך בשיר, רואים אותך בתמונות. גם אני הכרתי אותך סבא רק מתמונות, היית סבא איתן על הפסנתר. וכל החיים הייתי גאה שאני סבא שלא היסס, והלך והציל לחברים שלו. סבא, באתי לפה במיוחד להגיד לך דבר אחד. לך סבא, ולך סבתא אל תבכי, היא פשוט עמדה ברכה, סבתא הזו. ולך סבתא אל תבכי. הם עושים את שלהם, ואנחנו עושים את שלנו. ואנחנו נחושים. הצדיע והלך לחבק את סבא. וכשהוא אמר, הם עושים את שלהם, אתם יודעים למה הוא התכוון. הם שבכל דור ודור עומדים עלינו. פעם קוראים להם אל בגדדי, אלעטה, אסמאעיל הנייה, המן הרשע, פרעה או אנטיוכוס. הם עושים את שלהם. ואנחנו עושים את שלנו, ואנחנו נחושים. הוא השתחרר כבר מצד. אבל אם יש לכם מכה עכשיו, בצנחנים, בסדיר, תבדקו, אולי הסמל שלו זה אופרי, נווה, אח של יובל. שעכשיו הוא סמל בצנחנים, שלפני שנתיים, בשלושה שבועות, עשה את אותו תרגיל, וגם היה שם הקבר של סבא להודיע לו שאנחנו עושים את שלנו. ולמה משפחה שכבר איבדה, שולחת שניים לחזית? כי הם לא היחידים, כי מישהו צריך. ורוב העם היושב בארץ ישראל מרגיש שהוא צריך. נשים וגברים, חילונים ודתיים, ימנים ושמאלנים, אוהבי הארץ, מרגישים שהם צריכים. הם צריכים, יש כאלה שבגלל שהם צריכים גם קמים ועושים, יש כאלה מגבים את העושים, יש כאלה רק מדברים על זה, ויש כאלה גם מקללים, אבל רוב העם מרגיש שהוא צריך, הוא מרגיש, יש גם אחרים. שנה שעברה, מכינה קדם צבאית חילונית, בחור ובחורה לוקחים את הטרם בחוץ לירושלים, והבחור יושב לידי והבחורה יושבת מאחוריי, בשעת ערב אני יורד בירושלים, הם בטרמפ איתי,
אני יודע שיש מכינות קדם צבאיות חילוניות, זה היה בחור בחורה, זה מכינה קדם צבאית חילונית. בחור, בחורה, ואנחנו עושים, והיה עומס ביציאה, אז נסענו מאוד לאט. מה שגרם לנהג שלפנינו, שכנראה משועמם, לנקות את האוטו, תוך כדי נסיעה. אז זה התחיל בזה שהוא פתח את החלון והגיע אליי, מאחוריו, הגיע אליי קופסת סיגריות ריקה, מקופלת כזאת, עם צלופן ונייר כסף אליי לשים. עכשיו אני עם אבישר ככה מזיז, ואז מעשה אבות סימן לבן או בת קטנים, יד קטנה יצאה מהחלון מאחורה, וניירה סקית קריך, כנראה את הסקית הם צריכים, 7-8 גרעינים של מיש ושפרסקים, ניירו את זה החוצה. והבחור והבחורה מאחורה, תשמעו, אם יש למישהו רוצה אינפוזיה לבריד של לראות כמה טופו בארץ, לכו שבו שעה עם מכינות קדם צבאיות. אתם, לא משנה מאיפה הם, הם כל כך חפצים, כל כך חושקים, כל כך רוצים, כל כך אוהבים, זה לא יאומן. המכינות האלה, לא יודעים, חילונים, לא משנה. והם גם דור של מתקני עולם, הם גיל כזה. הם אומרים, תעצור את האוטו, בוא נחזיר לו את הגרעינים. ועוד הם מדברים, מהדרך, חלון השמאלי, נפתח בקבוק מידן קטן, חצי כוס מלא, כזה, זרק החוצה, כיוון זה היה כבד, זה לא הגיע אליו, זה נזרק, ואין, תעצור, בוא נגיד לו, אמרתי, תרגו, בוא נגיד לו, ואז האוטו עוצר. בפקק, עוצר. תעצור, הוא פותח את החגורה, אני אומר לו, תרגיע, אתה לא עוצר, אז מה אני? הנה, הוא משכנע אותי, הנה יש לו את הכתום של הסיגרה, הוא תכף יסיים, זה יזרוק עלינו. בוא נגיד לו, אמרתי לו, מה אתה רוצה להגיד לו? אמרתי לו, שיכבה את הסיגריה. אמרתי לו, הוא לא יכבה. איך אתה יודע? אמרתי לו, תקשיב. טוב, לא תקשיב. יכול להיות שהוא יכבה את הסיגריה. ברטוב של העין שלך. אז הבחורה מאחורה אומרת לי, אז למה הוא עושה את זה? אמרתי לה, כי הוא יכול. כי רוב העם מרגיש שהוא צריך. ויש כמה שמרגישים שהם יכולים. בודדים, זה רק כמה בודדים. מהמקפצה הם יכולים. אני מכיר את זה שזה היה לפני באוטו. אני מכיר אותו. אתם יודעים איך אני יודע מי הוא? כי לפני 3 שנים אחותו, אני בטוח שזה אחותו, צילמו אותה במטוס של אלעד, צועקת, תביא לה את השוקולד! והבדודה זה כנראה זאת שדחפה את המציל באלעד. זה בטח משפחה, זה לא משפחה רעה, זה משפחה שרע לה. אני מאבד משפט של יאנוש קורצ'אק. הוא אמר, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. כנראה הם בעייתיים, זה הם, זה לא כולם. לא קרה לי שקניתי פינק לידי 23-90 קילוגרם, 4 קילו, בחנות, הגעתי הביתה, אחד היה רקוב. מיד עשיתי דרכון, ירדתי מהארץ. לא. יש גם... יש. ויש את מי שמרגיש שהוא צריך, ויש גם מי שיודע לכבד, גם אם הוא לא קם כי הוא צריך, את האחרים שהם מישהו. אני מגיע לסיום, רוצה לסיים, בכ"ב בתמוז, לפני 5.5 שנים, צוק איתן, כ"ב בתמוז, אחרי 9 ימים של הרשות, כי לא באמת אפשר להיכנס לעזה לעשות סדר, זה די בלגן. אמרו לפני 15 שנים, תצאו, תיכנסו, תיכנסו, ברור, ברור. כל קציעה כניסה זה כמה שורות. זה לא כזה, זה אחרי 9 ימים של יריות, ביום הכניסה הקרקעית נעלם לנו אורון שאול. זה כ"ב בתמוז, בסג'איה. ואיתו בסג'איה גם נפל עוד חייל גולני, ובאותו יום נפלו 3 חיילים בודדים. גם יהודה קנדור, הוא היה סוג של, יעקב ממן היה גם חייל בודד בתשח. 3 חיילים בודדים, איתם אני רוצה לחתום. הראשון, זה לא בגלל שאתם מרעננה, הוא שון כרמלי, והוא רענני. שון כרמלי נפל שם בסג'איה, ושון כרמלי, שהמשפחה שלו היא פה ובטקסס, ובקיץ באביב בטקסס, הם בקיץ בטקסס שמעו ששון נפל. שון מאוד אהב ספורט, לכן הוא היה הולך למשחקים של מכבי חיפה, כדורגל, סוקר. ברגע שאמרו בארץ, פרסם שהם מגיעים, אז מישהו ממכבי חיפה העלה לפייסבוק תמונה שלו ושל שון עם צעיף ירוק, ואמר, שון כרמלי הוא מכבי חיפה, מכבי חיפה, משפחת שון כרמלי, באו ללוויה. שניות שיתופים, לייקים, לייקים, שיתופים, פתאום עלה על הירוק של מכבי חיפה, אדום. אוהדי הפועל באר שבע מבשר מיל מגיעים. ההוא הפועל חיפה אדומים, שאדומים מגיעים מבאר שבע, גם הם אמרו הפועל חיפה אדומים. מי בית"ר ירושלים, שחור צהוב, מכבי תל אביב, כחול צהוב, בני יהודה הכתומים. 20,000 איש באו ללוויה של שון כרמלי בלי להכיר אותו, להיות שם. ואריאל הורוביץ, הבן של נעמי שמר, את נעמי הזכרנו קודם, זה כמו אמא שלו, רואה משהו, צריך לכתוב. אריאל הורוביץ בדיוק היה חזר והיה בפקקים בגוש דן מיום שהוא משהו, הוא איש כזה, מישהו, משהו, שהוא חזר מיום התנדבות עם עמותת אנוש, נפגעי נפש, עושה להם הופעות בצוותא, נותן להם הרגשה כאחד האדם, חזר, שמע על הפקקים, שמע על הפקקים שם, עלה הביתה, מזה כוס מים וישר כתב. אפשר לראות ביוטיוב שיעורי בית, אני לא בודק. הוא כתב שם, 20,000 איש ואתה הראשון. 20,000 איש אחריך שון. צועדים בשקט עם פרחים,
שתי אחיות, 20,000 אחים. אוהדי הכדורגל, עם הצעיפים של הקבוצה, ובחורה אחת עם דגל, שלא ברור לה למה היא כל כך בוכה בלי להכיר אותך. באו לומר תודה ולהיפרד, להגיד שאין דבר כזה חייל בודד, וגם עם לא לבדה לשכון, כל עוד יש בטקסס, בחיפה, בגוש עציון, אנשים כמוך שון. אני את ההרצאה הזאת לא יכולתי להעביר לכם בחנוכה שעבר, כמו שהיא. קצת פה, קצת פה, אבל הקלתי אותה מכיוון שבשנה האחרונה חייל מהמחלקה שלי נהרג. עכשיו, איך חייל מהמחלקה שלי? גבעתי, אוגוסט 90. מה עכשיו חייל במחלקה שלי? אני הרי השתחררתי. אני עכשיו בספר הרביעי, אז אין לי זמן, אז אני מפצח גרעינים ואני פתחתי מרפסת. אנחנו לא בכושר. אנחנו כבר לא במילואים. השתחררנו ממילואים, אני 48. מה חייל במחלקה שלי? וחייל במחלקה שלי נהרג השנה בהסתערות. איך יכול להיות? כשהוא נהרג, ביום ראשון י' באדר השנה, כשהוא נהרג, העבירו בינינו את הספר פלוגה, מה שכתבו עליו. כתוב שם ככה. מגיסט מסתיים, שהמג בשבילו זה כמו M16 מקוצר, מתנדב לעשות, כך כתוב בספר פלוגה, מה אתה עושה עם היד? כך כתוב, כתוב, מגיסט מצטיין, שהמג בשבילו זה כמו M16 מקוצר, זה ביטוי, מתנדב לעשות מדסים במקום המפקדים, שואף לצאת לקצינים. חייל במחלקה שלי, ביום ראשון י' באדר, לפני פחות משנה, יצא מביתו, פגשתי אותו במשך השנים, 3 פעמים, ידעתי מה הוא עושה, אבל לא ידעתי שהוא, מה איתו, חייל במחלקה, המגיסט, המצטיין. יצא מביתו ביום ראשון י' באדר, ניהל שיחת טלפון, ועבר מהבית באלי, באריאל, ואיך שהוא יצא את אריאל, ויש שם כיכר גדולה מאוד, מחבל התנפל על חייל דרומי בשם גל קיידן, דקר אותו בסכין נדבך, לקח לו את הרובה והתחיל לראות לכל עבר. ואז החייל במחלקה שלי, המגיסט, שמתנדב לעשות מדס עם קום המפקדים, הוא הבין את האירוע. עכשיו, הרבה אנשים פשוט עזבו את המכוניות, התחפשו, ברחו. הוא הבין את האירוע. במקום לברוח את כל הכיכר, הוא חזר אל האירוע. הוא ניתק את שיחת הטלפון, הוא פתח את החגורה, הוא הוציא אקדח שיש שם קצין, יש שם מפקד עמדה, חיילת וחייל שלא יורים, כי מכל הסיבות, עם נשק ארוך. והוא יוצא, ואיכשהו יצא, המחבל היה עם הכוונת, אפשר לקרוא את זה בכל מקום בתקשורת, על אישה בהיריון, ומכיוון שהוא ירה, אז המחבל עזב את האישה בהיריון, והיא צולחת, והיא חיבל אליו. עכשיו, החייל המחלקה שלי, שאנחנו לא בכושר, לא ברח מהאירוע שהוא לא היה בא, הוא חבר אל אירוע, חתר למגע, עבר את כל הכיכר, ניתק שיחת טלפון, פתח את החגורה, פתח את הדלת, הוציא אקדח והספיק לראות, עובדתי, 4 כדורי אקדח, אבל הוא היה עם נשק יותר טוב. אז הוא פגע בו. ואז התחילו לרוץ, ואמרתי, רגע, לא הבנתי, אחיעד אטינגר? זה הבחור המגיס מהמחלקה. רב אחיעד? מה, יש לו 12 ילדים? מה, הוא עושה נפשות בדרום תל אביב? מה, הוא כל שבת הולך ברגל לקצה אליל לדרוש כשאין שם רב? לא ידעתי את כל זה, זה המגיסט המצטיין, שעמד בשבילו זה כמו 16 מקוצר, שמבחינתי הוא בגיל 20, שהוא מתנדב לעשות מדסי במקום מפקדים, ושהוא שואף לצאת לקצינים. אחיעד הוא הרב? ואחרי יממה הוא עצם את עיניו. וכששמע תמר בדרך הביתה, בדרך לוויה, היא שמע שהוא לא היה באירוע והוא חזר, אז היא אמרה 2 מילים, זה אחיעד. וגם אנחנו שקראנו את הספר פלוגה, איך הוא נשאר אז לבין 20, אמרנו, זה אחיעד. שון קרמלי נפל בכ"ב בתמוז. שון קרמלי היה חייל בודד, סוג של חייל בודד, ונפל. המשפחה שלו הגיעה ב-20,000 איש הרגישו שהם צריכים לבוא. באותו יום באשקלון נקבר עוד חייל בודד, ג'ורדן בן סימון, 7,500 איש יצאו לאשקלון המופגזת להיות משפחה, ובסוף אותה יממה נקבר בהר הרצל בלוויה של 40,000 בני אדם מכל הארץ, מקס שטיינברג. מקס הגיע לארץ לפרויקט תגלית, פרויקט עם תכלית, שבו סטודנטים אמורים אחרי 8, 10, 12 ימים, שבועיים, להרגיש חלק, ואז שבאוניברסיטאות הם ייצגו את ישראל. רבים מהם שומעים, וזה עובר. הוא ביום השלישי אמר, אני לא ממשיך באוניברסיטה, וביום האחרון הם הגיעו למייקל לוי, חייל בודד שקבור בהר הרצל, שגם היה, ואמר לאח שלו ואחותו, אני לא לומד באוניברסיטה, אני מתגייס. חזר לאמריקה, סידר את ענייניו, בא לפה, היה ביחידת ציירת של גולני, ונהרג גם באותו יום, ובאו לקבל את הוריו בשדה התעופה, את הוריו ושתי האחיות. יצא לי שהשנה האחרונה, לא, שנה שעברה, אני מדריך חבר מדובר צה"ל, ואז אומרים לי, הבחורה שקיבלה אותה בשדה התעופה, הקצינה, היא פה בקבוצה. ניגשתי אליו, שאלתי, תגידי, מה הכשיר אותך לקבל הורים שכולים בשדה התעופה?
אומרת, אתה לא מבין, היה כזה בלגן, אני לא הוכשרתי לזה כלום. נכנסו ואמרו, ישבנו כמה חברות, נכנסו ואמרו בתוך הלחץ, מי יודעת אנגלית טוב? שי לשדה התעופה. עומדת קצינה, אני לא אגיד לכם לכבוד בית הכנסת, מה היא אמרה לי, איפה היא עשתה מה, מרוב הפחד. היא עמדה בשדה התעופה, עם קוראים זה, והגיעו, סמיטיו, כיבוד, פוד, שירותים, מונית. הם עלו והיא לא ידעה מה לומר, איך לומר. הנהג אמר, נהג של מסעדה, אמר, הרצל, 31 דקות, 431, נוציאים, ואת תצלצל לטלפון, היא אומרת, טבעתי בתוך הטלפון, אני אומר טלפון, אני שומעת, אני מתפלצת את הנהג, אומר להם, לאן אתם צריכים, להרצל? מה יש לכם שם? בן נהרג, עוד אומר, הוא מנהל איתם שיחה, והיא אומרת, אני מדבר. הגיעו, ואז הנהג, פשוט בתומו, הגיעו קרוב להר ואמר, אני מבין שצריך להוריד אתכם, בואי, תכף סיים את השיחה, אבל אני לא יכול להתקרא, יש פה איזה אירוע. יש פה איזה אירוע. וכשירדו, אז אבי אמרה לסטיוארט, לא יודעת מה האירוע, אבל רציתי לקבור את מקס בפרטיות, ואז הוא אומר לה, תסתכלי עליהם, מסתכלים עלינו, הם באו כולם בגללנו, בגלל מקס. ואז היא אומרת, ראיתי שהעיניים של כולם לא נועצות בעיניים, אלא מלטפות ואוהבות, ממפה הגיע, זה הקצינת ימה כל הזמן, ועוד ממפה הגיע, 100 חיילים נעמדו בשורה אורפית, בטור אורפי, טור אורפי, ככה, כל הקהל הלך הצידה, והיא אומרת, הרגשתי כמו בקריאת ים סוף, ים של אהבה עוטף אותי, והוא אמר, סטיוארט, הרגשתי שכל המיילים שהוא שלח לנו, איזה ארץ, איזה עם, איזו התנדבות, איזה עשייה, מסתדרים לי כמו דומינו. ואז, שבעה ימים, כל מלא אנשים באו אליהם ללובי בבית מלון שם, הביאו להם מאילת, מנהריה, אנשים הביאו עוגות, פשטידות, חיבוקים, ומישהו שכח להודיע בפייסבוק, בוואטסאפ, שהם עולים לקבר בסוף שבעה. הם הגיעו, ובארבע וחצי היה אמור להיות אזכרה, ובקושי מניין וחצי, אז החזן הצבאי לא יודע אם להתחיל או לא. אממה, כף ב' נהרג, כף ג' ככה נקבר, 8 ימים ראש חודש אב, 8 שנים לרועי קליין, רעננה אמרנו. זו אותה חלקה, רועי קליין. השרה קליין עמדה שם, ואמרו לה, אז היא אמרה אל ההורים של רועי, שאני מניח שאתם חלק מכירים, עמדו, והסתכלה ההורים שלה, ההורים אמרו, והלכו ונהיו, כל מי שבא להזכרה של רועי, דחה את ה... ובא להיות, מקס שם, נעמדו. נגמרה ההזכרה של מקס, הם חזרו לרועי, אז ההורים של מקס אמרו, מי זה שם? למה כולם הולכים לשם? מה היא שם? ואז בריאיון, בערוץ באמריקה, הוא אמר, המיילים הסתדרו כמו דומינו, הבנו איזה עם, איזה חיבוק, איזה אהבה, איזה ארץ, וכמו קריאת ים סוף, ים של אהבה. ואז, כשעלינו לקבר, הבנו גם מיד איזה גיבורים הבן שלנו קבר, יש המפקד, שבשביל החברים שלו קפץ וצעד שמה ישראל, ככה הם למדו על רועי קליין. משפט סיום. משפט סיום? אריאל הורוביץ, עופרת יצוקה, 2009. אריאל הורוביץ עומד לצאת לי בהתנדבות לעודד 2 יישובים מופגזים בדרום. איך שהוא מסדר את הקלידים והמונית למטה, בטלוויזיה שהוא עומד לסגור, צורכים שם יהודים על יהודים. סיוון רב מאיר אמרה, עכשיו היא הלכה לעיר באמריקה, היא אמרה בשם אורי אורבך לא פעם, אנחנו אומרים לכם בתחילת המהדורה ב-8, ערב טוב לכם. ואז שעה וחצי מסבירים לכם למה זה לא נכון. לא טוב לכם פה. כולם נוגעים, כולם חומסים, כולם אונסים, כולם רומסים, כולם מושחתים, ביבי, בובי, בובי, בני, גני, כולם לא ראויים. מה יש לכם? והוא ראה אנשים צורכים אחד על השני, התיישב וכתב, מין המשך לתפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, לאנשים טובים באמצע הדרך של אמא שלו, הוא כתב ככה, בין הצפירות בכביש לרחובות המלוכלכים, בין משפחות הפשע לטלוויזיה השטחית, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ, מתחבאים. בין הישנים ברחוב לדקירות במועדון, בין מה שבדרך כלל קוראים בעיתון, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים. פזמון. וכשהיא לפתע צריכה, שמישהו ישכב בבוץ בתוך שוחה, לא תאמין איך הם מופיעים, כמו רקפות, הפנים היפים של... מה אתה אמרת עכשיו בפזמון? וכשהיא לפתע צריכה שמישהו... בוא'נה, אני מכיר את המישהו הזה! הוא מהשיר שלך מעופרת... בוא'נה, זה המישהו הזה שסינג'רו אותו בג'יפ מקדש, שעלה בתעלות בששת הימים, שיצא מהכיכר באריאל השנה. אני מכיר את המישהו הזה, איך הוא הגיע לשיר הזה גם? המישהו הזה, מישהו. וכשהיא לפתע צריכה שמישהו ישכב בבוץ בתוך שוחה, לא תאמין איך הם מופיעים. והארץ, אני יכול להגיד לכם מניסיוני הדל,
אני לא בגיל שלכם, אבל אני מסתובב לא מעט בארץ, עוד השבוע יש לי כל מיני, כתוב בעזרת השם נגיע לאקו, לחיפה, השבוע, ואני רואה כל כך הרבה רקפות בין הסלעים, ואני רואה כל כך הרבה מישהו, וכל הזמן ניגשים לספר לי, ואני אומר, אה באמת, זה עוד מישהו, ככה בין... אז אני רוצה לומר לכם, שהזכות הזאת לחיות בין כל כך הרבה רקפות, עזבו את הסלעים והעיתונות, יש פה רקפות, שנזכה להיות רקפות, שתזכו להיות מישהו, ובינתיים תדליקו נרות בחושך הגדול, חנוכה שמח.